יש את המלון שהפך לשגרירות ויש את המלון הזה, אני כל פעם מתבלבל בין השמות. דיפלומט הפך ל... דיפלומט הפך לשגרירות? אז זה משהו עם היי בהתחלה? לא, דיפלומט קיים, זה לא... אה, היא לידה? התבלבלתי? דיפלומט זה... חיים שיף. איפה שהיה הרבה שנים... היה שם... לעולים, מרכז קליטה לעולים. כן. זוהר, אוקיי. האמת אני זוכר לפני שנים בקומת כניסה של המדרשה, אני מניח שזה כבר לא פה, אני כבר שנים לא נכנס לכאן, אבל לפני הרבה שנים אני זוכר שעוד היה תוכנית, מין מודל של המלון שמונח כזה בכניסה לבניין, ופשוט השאירו אותו שנים גם אחרי שזה היה מדרשה, וזה נשאר כאן. אני מניח שזה נזנח, אני לא יודע אם זה קיים, אבל... הנה קו 7, קו 7, 90 שנה עדיין נוסע פה. אני... רגע, אולי נעשה הפסקה רגע בבר חציין, אפשר לה לנסוע. לא נחסום פה את האנשים בנסיעה, אז נציע רגע, בואו ניתן לה לנסוע רגע, מי שעוד לא חצה. אפשר לרכב לעבור אותנו. שומעים אותי ברמקול? בוא ניתן לרכבים לעבור אותנו גם, כי אנחנו מעכבים אותם כבר הרבה זמן. לא נעכב פה את התנועה. לא יגידו פקק תנועה בגלל עמיתים לטיולים. צריך לשמור. לא, קונים קפה. לא. קפה כבר סיימנו, שחקת קפה סיימנו בעשר. בסדר, אפשר לנסה לי בעבורה. הם מפוזרים מאוד. טוב, נעמוד פה רגע. נעמוד פה רגע אחד, אני... זה היה מלון? כן, זה היה מלון זוהר. הבניין הגדול יותר, הקטן, זה תוספת מלפני 5 שנים בערך. מה זה, דבר עוד פעם, מה זה, מלון מה? מלון זוהר, אני חושב, אמרתם? הבניין הגדול יותר זה מלון זוהר. המדרשת לינדום? כן, הבניין המעוגל זה תוספת מלפני כ-5 שנים שהם הוסיפו לבית המדרש החדש של ה... כי בית המדרש הישן יושב בתוך הדרים שלה, בתוך האולמות של המלון. אז הפכו. ועכשיו בנו בניין חדש. 5 שנים? לא יותר? מה, ויתרו על המלון? לא, שנים בנו, זה נבנה פה לאורך שנים. זה ישב שנים, השלט של הבניין. השלט שבניין ישב פה שנים. אני חושב שני 5 שנים הוזמנו לחנוכת בית של בית המדרש. זו תוספת שמדרשת לינדום בנתה בעצמה. ויתרו על המלון או שהוא היה? אוהד תרלב הוא... הרב אוהד תרלב הוא ראש המדרשה, אוהד גודלובסקי. סיפור, כן, אפשר לדבר גם עליו הרבה. מועמד לזה. בחרו, בחרו את המלון. אוהד תרלב מועמד להיות רב צהר. זה מעניין. תגיד לי, זה היה מלון נטוש או מה? לא בדיוק. לא, הוא לא נטוש, מלון לא... מלון והפך כך להיות לעולים, כמו המרכז קליטה. ואז הם מצאו את המדרשה כלקוח. כן. בואו, ברגע שהמכונות יעברו אנחנו נחצה את הכביש. ברגע שנוכל לעבור, נחצה את הכביש. או, מזל שיש למד בעולם. אני מיד נעצור רגע, רגע שנוכל לראות את הנוף. אוקיי, אנחנו הגענו לביתו ההיסטורי של משה צבי סגל, הקצה של שכונת ארנונה. אני עובר את בית סגל, נעמוד כאן במקום שאפשר להתקיף בו יותר על הנוף. יש פה גם רחבה מסוימת, בוא נעמוד פה ברחבה, נוכל לדבר רגע קצת על גיאוגרפיה ולקשר את זה להיסטוריה. הגענו לקצה גבול השכונה, זה מאוד מאוד ברור עכשיו איפה אנחנו מסיימים את השכונה, איפה מסיימת שכונת ארנונה. פה? כן. בערך. על הכביש. בערך, שכונת מלאכה, שכונת ארנונה. בערך מסתיימת פה, אני אומר בערך, כי מעבר לעיכול פה, בין העצים עכשיו שהם היום קיבוץ רמת רחל שנבנה לאחר תש"ח, המיקום
המיקום שאליו הוא עבר, עברו הבתים לאחר תש"ח, שם היו שני בתים בודדים, בית בויקו, אגרונום, אני חושב, בוטניקאי, אגרונום, בית בויקו, לפני שהוא עבר לרחובות, נמצא פה, הבית שנמצא פה עד, עד תש"ח, אחר כך הוא עובר לרחובות, וארמון הילדים, שני בתים בודדים בין ארנונה תלפיות לבין קיבוץ רמת רחל. במלחמת העצמאות הבתים האלה שמשו גם לנסיגה וגם למתקפה חזרה. חלק מאוד מאוד חשוב. המרחק הוא לא מרחק גדול, אנחנו נלך אותו בכמה דקות, אבל המרחק הזה מאוד משמעותי כשיש יריות וכשיורים. כשנעבור בעיקול, כשנעבור את העיקול ונתקרב לשער של הקיבוץ היום, של רמת רחל היום, אנחנו נעבור... אנחנו נעבור ליד המקום שבו נהרגו שני נוסעי שני טנדרים. הטנדר של ריצ'מן, מפקד התגבורת, מפקד העתודה של אזור תלפיות דרום ירושלים שבא לעזור, ושם גם נהרג אליעזר גרינבוים, סיפור בפני עצמו, וגם יהרגו אנשים הנסוגים, ביניהם סיומה אפרת וציפורה גרינברג וולמן, כשנסו לסגת, כשהם נהרגים בעיקול פה, אל הכביש הישן לרמת רחל, בגלל עמדת תותח שיושבת ממזרח לנו ופשוט מטווחת פה את כל המונעת גישה ברכבים. לא היה אפשר לסגת או לתקוף את רמת רחל בימיות הקרב המרכזיים בין ה-20 במאי ל-25 במאי, 26 במאי, בימיות הקרב האלה באמת עם רכבים היה קשה מאוד לנוע פה על הציר, ומה שעובד פה עובד טוב זה רק בתנועה רגלית. אמרתי שמלחמת העצמאות אנחנו נעשה אותו בחלקים, לא באופן כרונולוגי. אז זה לגבי המרחק, ולגבי איך המרחב נראה כבר מסוף שנות, מתחילת שנות ה-40 עד 48. כאשר בקיבוץ כבר מתחילים להיווצר כל מיני בקעים. קודם כל, קיבוץ שהוא גדל, יש לו בעיה אחת. קשה להגיע לקונצנזוס כשיש כבר רצונות שונים, ואנשים כבר בגילאים שונים, והפרספקטיבה מתחילה להשתנות, וגם כשיש קבוצות שונות, יש בקעים שונים לאורך שנות ה-40. אני אמרתי, באחד השיאים של הקיבוץ, אנחנו רואים פה מכתב, אמרתי, המכתב של הרצל מורין, מסביר את המושל, הקיבוץ ממש מתפתח. ויש פה בקיעים, גם כנראה בין אנשי העלייה החמישית לעלייה השלישית, גם שאלות שנוגעות לשאלות כמו מלחמת העולם השנייה, גיוסים לפלמ"ח, גיוסים לצבא הבריטי. הקיבוצים נדרשים לתת מס אחוזים לצבא הבריטי, על ענפיו השונים, ואז עולה השאלה מי צריך להתגייס, בגדול ותיקים או חדשים. גם שאלות של חקלאות, כאשר אנשי גדוד העבודה עם האתוס שלהם שבאנו לבנות את ירושלים, ואנשי העלייה החמישית שעברו הכשרה כבר בפולין, אני חושב קראו לקיבוץ ההכשרה שלהם קרסלובה, אני לא אומר את זה נכון, אני צריך לחפש שם, את שם ההכשרה בפולין, והם רוצים להיות חקלאים בחלקם הגדול, וזה משהו שיעלה אחרי תש"ח, כשהקיבוץ יתחלק עוד פעם לשניים. לאחר תש"ח גם הקונפליקטים האלה יעלו של היחס בתוך הקיבוץ, היחסים החברתיים בתוך הקיבוץ. אני לא מפרט כי זה דברים מורכבים שאפשר לראות אותם, אפשר לראות אותם לכאן ולכאן, אתם צריכים להיזהר בדברים האלה. לכל אחד יש את הזווית שלו, כל אחד בוחר, כל עד ראייה מספר משהו אחר. אבל גם הבדלים בשאלות של איזה מין קיבוץ אנחנו רוצים להיות. האם אנחנו רוצים קיבוץ עירוני, עברנו שאת המרחב העירוני, או שאנחנו שואפים להיות קיבוץ שהוא פועל יותר במרחב, מה שבאמת יקרה כאן. דבר נוסף שאנחנו רואים כאן, אם כבר מדברים על מה שקורה פה אחרי תש"ח, כשהקיבוץ, מעט מאוד חברים של הקיבוץ שחוזרים לכאן, פחות משליש מהקיבוץ שבוחר לחזור לרמת רחל, והוא יורד דרומה, הקיבוץ שאנחנו רואים פה עכשיו זה יורד דרומה מהרמה, אתם יכולים גם לנחש למה, הבתים לפחות, חדר האוכל נשאר במקומו המקורי, אבל הבתים עוברים לעמדה קצת יותר מוגנת אחרי תש"ח, ולכן אנחנו נעבור עוד מעט ליד הקיבוץ המתחדש, ונראה שהוא במרחק מהבתים המקוריים של הקיבוץ, גם כדי להגן. ומשה דיין מבקש מהם לטעת כרמים ואת הדובדבנים, ובכלל להשתלט פה על כל ה... לתפוס פה את כל הקו שהלכנו לאורכו, מרמת רחל עד תלפיות צפון, ולטעת כאיפה שמיתו כרמים שם יקבע הגבול. עכשיו זה סיפור שתמיד קראתי אותו בתור ערב הסכמי רודוס, צריך לקבוע את הגבולות, בוא ניתת לכרמים. ואז ראיתי שחלק מהמכתבים שמדברים על הבנייה המחודשת של רמת רחל והשאלה, האם רמת רחל צריכה לחזור לכאן? בסיור הקודם שעברתי, עברנו ליד הבית שלהם במושבה הגרמנית. דבר לאט. שם הם גרו במושבה הגרמנית ודנים בשאלה מה לעשות. כשאני אומר דנים בשאלה מה לעשות, אני מתכוון רק לאלה שבחרו להישאר בירושלים. רוב הקיבוץ כבר לא פה. רוב הקיבוץ עבר לרעננה. הקיבוץ שגיב אתה מדבר. כן. ואז אני מסתכל על חלק מהמכתבים. 48. 48-49. 48-49.
כמו שאמנון רוחין מפלס את הדרך לפנות את התושבים לירושלים עצמה, ב-48 עמנואל בר חיים והחברים שלו, שהם סטטים, חצבים ובוניים, מגייסים אותם בתור מומחים לפלס את דרך בורמה, את הדרך לירושלים. מישהו צריך לעשות את זה, עוד דקה אחרי שהקיבוץ נופל, כן? קיבוץ הרגע נפל, משימה הבאה אנחנו הולכים, כך הוא כותב גם, הספר שלו מסתיים בדרך בורמה, פחות או יותר, יש גם קטע אחר כך, והוא מציין איך כאילו, פחות הוא שמח שהוא הולך בחלק הזה, רק אחרי כמה שבועות הקיבוץ נופל, הפתיחה של דרך בורמה והכבישים בין ירושלים מהמרכז, מאפשרים גם את הפינוי של אותם חברי רמת רחל שלא רוצים להישאר בירושלים, שעוברים לרעננה ומתיישבים שם במחנה מאולתר, ואחר כך עוברים לאטלית, למחנה המעפילים, שהיה גם מחנה מעבר לקיבוצים שרוצים לעלות, ושם הם מצטרפים יחד עם עוד קבוצה להקים את קיבוץ עין כרמל. עכשיו, תאריכים פה חשובים, מגילת היסוד, היסוד של עין כרמל, העתקתי אותה לפה, המפש להם התיורנות היה להם כרמל. איפה זה אין כרמל? ליד החוף הכרמל. קיבוץ החוטאים. כן. לקחת נר ציון. כן, כן. מגילת היסוד של עין כרמל, אם אני זוכר נכון, דצמבר 48, הנה. יום... המפעל של קרטונים. חנוכה. נר חמישי של חנוכה, מגילת היסוד של עין כרמל, לא תכננתי את זה. חלקה. אל תגיד שלא. ממש, נר חמישי. היי חנוכה. אוקיי, לא תוכנן מראש, אני לא שכרתי שזה התאריך, אבל 48, דצמבר 48, כשאנשי רמת רחל שנשארים עוד לא, עוד מבולבלים ולא יודעים מה הם רוצים. מתי מתפנו? ב-48? מאי. מאי מתפנים, בהתחלה למרכז העיר, אחר כך רוב האנשים עוברים למרכז, לרעננה ומשם לאטלית, כשהם עוברים לאטלית הם כבר יודעים שהם הולכים להקים את עין כרמל, זה כבר אחרי ההקמה הרעיונית של עין כרמל. אחלה אדמה. אחלה אדמה, זאת אומרת, גם מציינים, הנה, אחד מהאנשים שהיה מאנשי עלייה החמישית, שכחתי לציין פה את שמו, ובוויכוח אמר, אנחנו צריכים, בוויכוח שהם מתווכחים ברעננה, לאן הולכים, חוזרים לירושלים או להקים קיבוץ חדש, אומר ככה, רמת רחל הייתה בעיה מיוחדת כל השנים. עצם התופעה שלאחר חורבן רמת רחל התעוררה השאלה אם לשוב או לאו, אומרת דרשני. עובדה היא שרמת רחל פרפרה כל השנים בין קיום וחידלון. בשנים הראשונות היה גם ספקות מבחינה משקית. אך כבר מזמן התברר שיש בסיס משקי לקומונה בירושלים, אמנם לא חקלאי, אלא בעיקר תעשייתי עירוני. במשך השנים האחרונות הוקמו מפעלים כשלעצמם לתפארת, מכבסה, מאפייה, רפת ולול. חולשתה של רמת רחל באה לידי ביטוי בתחום החברתי. נעשו ניסיונות לפתרון השאלה החברתית על ידי צירוף משק חקלאי ליישוב. מתאר את הקונפליקט החברתי, את הקונפליקט החקלאי. אנחנו עוברים לעין כרמל, קבוצה, רוב הקיבוץ עובר לעין כרמל. אמרתי לפני כמה דקות שרק לאחרונה הקיבוץ הגיע לגודל שלו מלפני תשח. אז זה הסיפור הזה. עכשיו, כשאני קורא את המסמכים שאני מקבל מהארכיונים ומאנשי רמת רחל ששולחים לי אותם על ההקמה של, על הפנייה של משה דיין להקים פה מחדש את החקלאות של רמת רחל, כולל לתת להם כמה מאות דונמים על אורך השטח פה, כולל לתת להם אדמות במלחה, של הכפר מלחה, וכולל 1,000 דונם ליד רבדים שעד היום שלהם, זה ממש כאילו צריכים לקנות את האדמות הרבדים. מה? גדש. גם בכפר חצון יש שם. כן, אבל את הגדש ברבדים, אנשי רמת רחל מטפלים בזה, מנהלים בעצמם, לא עושים אאוטסורסינג. איזה רבדים? של גוש עציון? אתה מדבר. כן, ליד רבדים של היום יש 1,000 דונם גדה של רמת רחל שהם מנהלים בעצמם. בשפלה. במקום החדש. כן, שהם מנהלים בעצמם. זאת אומרת, אין מספיק חקלאות מסביב לקיבוץ, הם מאפשרים להם לקנות עוד 1,000 דונם שם. כן, שהזכרנו אותו. כמו שאמרת, הם מנהלים, זאת אומרת, הם לא עובדים שם, לא חברי הקיבוץ עובדים שם. הם עובדים. אולי לא... הם יורדים, יורדים. מי שמטפל ומשגיח מקרוב לכל מה שקורה מגיע מהקיבוץ כאן. כן, כן, כן. זה לא שמחקירים את זה למישהו אחר שעשה מה שהוא רוצה. הם מטפלים, יכול להיות שהם מגשתים פועלים מהסביבה, אבל מרמת רחל מקרוב מאוד מטפלים בזה. בגבוע יש להם בעמק בית שאן גדש, גדש, גדש. מטפלים בזה, זה בדק, שאלתי. החקלאות של רמת רחל היום זה 1,000 דונם האלה, 200 דונם דובדבנים שאנחנו משקיפים עליהם, וחממות הייטק. סיפור אחר, לא נכנס לזה כרגע, אבל חקלאות. חממות שהן, כזה חממות הייטק, זאת אומרת, מגדלים חקלאות בצורה מאוד מתקדמת, הידרופונית, תותים. איפה זה? אנחנו נעבור ליד זה. חסות, תותים, זה חקלאות מאוד מאוד מתקדמת שהם מקדמים. אנחנו נעבור ליד. אז אנחנו רבים שמונה. עכשיו, מה שראיתי במכתבים, פתאום אני מסתכל על התאריכים של המכתבים שמשה דיין מתכתב, ודניאל אוסטר שמדבר על הקיבוץ. אני רואה שהתאריכים שמשה דיין מתכתב איתם הם אחרי חתימת הסכמים מירדנים בהסכמי רודוס. וזה גרם לי לחשוב שאני צריך עוד לברר את הנקודה הזאת, שאולי הוא לא מדבר על איפה קו הגבול עובר במפות. איך לחשוב? אלא איפה הוא באמת יעבור.
כי הוא אומר, זה לא משנה מה חתנתי עם הירדנים. יש פה את הרבי יצרו בכר ויש אותנו. מי שדוחף, דוחף. ומי שמכיר את סיפור איסאוויה, יודע שאיסאוויה בשטח שלנו, על המפות. אבל לא היה שם יישוב אזרחי שידחוף את האנשים שבהתחלה הם באו עם רצון, והחיילים אמרו, אנחנו לא נראה על רועי צאן. אחר כך מישהו נשאר לגור שם בלילה, החיילים בהר הצופים, מה לא אומרים, אנחנו לא נראה על מישהו שגר שם בלילה. וככה, עוד דונם ועוד עז. כן? רק שאנסו שם הבנות, ואז עזרנו את זה. כן. אז באמת, אז אומרת, ככה זה עובד, זאת אומרת, ככה זה עובד. זה עובד כי מי שדוחף, דוחף, אז השאלה לא רק ההסכמים, אלא מי באמת תופס את הקרקע, וזה מה שדיין, יש לו הרבה פשלות, אבל את זה הוא הבין היטב. איך תופסים קרקע ואיך, הקשר בין התיישבות לצבא זה נושא שמשה דיין הבין אותו היטב, גם אם בגזרה הדרומית של ירושלים הוא לא היה מצביע הכי גדול. יכול למרות שהוא לא ככה בעד הנחל, כשהוא הפך להיות רמטכ"ל, בזום על הנחל שעשינו בנותים, הוא פחות רצה לבזבז כוח ריחותי על... כן, אבל לתמוך כאיש צבא שמפקד על הגזרה, לתמוך באנשי רמת רחל שרוצים לעזוב את רחוב רחל אימנו ולחזור לכאן, הוא בהחלט תומך בהם ומבין שזאת משימה צבאית ומדבר עם יוסף וייץ ומשימה לאומית, לא, אני אומר לאומית צבאית זאת אומרת צבאית פרופר, זאת אומרת זה לא איזה משהו חיצוני לתפקיד שלו כצבא ככה תופסים שטח ובעצם נותנים פה את הקרמים באמת גם לפני הסכמים וגם אחרי הסכמים זה מה שעוזר לתפוס את השטח אתה צריך להגיד שאיפה שהתחלנו את הסיור ממול, איפה שהמשתלה המטעים הגיעו עד לשם אמרתי בהתחלה, המטעים הגיעו עד לשם כן, המטעים הגיעו עד לשם ותופסים את כל הגבול שאנחנו עוברים דרכו עוד נגיע לשאלה של איך הם חוזרים לקיבוץ אנחנו נדבר, רק רציתי מבחינה גיאוגרפית לדבר על זה כאן, כי אנחנו באמת משקיפים על הדובדבנים האלה שגם בתוכנית המתאר החדשה של הקיבוץ שאושרה ממש לאחרונה יש לי גם את זה איפשהו בטאבלט משמרים פה גם את השטחים החקלאיים, זה מופיע בתוכנית המתאר שהיא טובה לעוד כמה עשרות שנים לפחות אז מתכננים הרחבה הרחבה, תוכנית המתאר כוללת גם את מה שאמרתי בהתחלה שלוקחים בכביש להר החומה משנים שם את היהודים ובונים שם בתים, גם מאפשרים להם לבנות וגם שם חקלאים. במדרון? במדרון, מתחת לקאנטרי קלאב. כן, כן. בונים שם בתים חדשים, זה הסכם משותף. גם שימור, גם בנייה. מה? אבל זה חובות של הקיבוץ? שום קשר לקיבוץ. בנייה ירושלמית. הקיבוץ צריך לבנות בתים חדשים כי הוא צריך לאכלס מחדש את כל הקיבוץ, וצפוף שם היום. אז בשביל שהקיבוץ יאשרו לו בנייה חדשה בקיבוץ על אדמה שהיא מטה יהודה, עושים עסקת קומבינציה. אנחנו עושים גם להרחיב את ירושלים. אז לא אישרו את תוכנית המתאר של הקיבוץ עצמו, שהיא בזמן של מתי יהודה, עד שלא נתפסה הבעיה של הרחבה של ירושלים. זה הכל אחד בשני. אבל בתוכנית המתאר מופיע שימור של אדמות החקלאיות, ומה שנקרא החיץ החקלאי. יש שמירה של חקלאות שמפרידה באיזשהו אופן בין ירושלים לרמת רחל, גם בתוכנית החדשה, שהיא טובה לפחות ל-20 שנה, אני מניח. עד שהשאלה תעלה מחדש. אז דיברנו קצת על הגיאוגרפיה של הקיבוץ, חקלאות, עירוניות. וכל הזמן אני מטפטף לכם 48-48 אבל עכשיו צריך לעשות את זה מסודר, אנחנו ניכנס לקיבוץ ונתחיל זרוק רימונים בסמטור כן, אני תוהה איך לעשות את זה זרוק רימון אנחנו ניכנס, אנחנו או שנפנה ישר למלון ונדבר על השבת השחורה או שנעשה סיבוב קודם באתר עתיקות, קצת נראה את המרחב ואז נחזור חזרה למלון נראה, אני אסתכל בשעון כשניכנס לקיבוץ זה אחד מהניסיונות האחיזה של המלון, של הקיבוץ. לפני שהיה מלון, היה הייתי שם עם אבא שלי, הוא היה עם מסרצה. כן. והיה עם מסרצה, הוא סחרו את העבודה, וזה היה בסרצה של... מלון בעצם רק מלון טכנולוגי, אנחנו נדלג שוב מעל 48 לסיפור של הקיבוץ וירושלים. ואז נחזור חזרה למלון ושם נדבר על תש"ח יותר בפוטרות. פעילות ציבורית, גם את בית בויקו, אם אני זוכר נכון, זה הבית לפעילות הגמלאים של הקיבוץ, אבל שני הבתים שהקיבוץ בעצם עובר לגור בקרבתם אחרי 48, הוא משומר אותם עד היום, ואנחנו עוברים פחות או יותר ליד המקומות שבהם נהרגו נושאי התגבורת מירושלים של ריצ'מן, והכוח הנסוג שנדבר עליו שוב בהמשך אולי מיד נעצור רגע ונעשה
נדבר קצת פה על, על המיפוי ותשח. גרינבאום בא בתור תקבורת? גרינבאום מופיע בתקבורת של ריצ'מן. אני לא זוכר אם הוא נהרג איתו ממש בטנדר. אני לא כל כך אוהב להדריך עליו, כי זה סיפור... מדהים. לא, זה סיפור אחר לא, זה כאילו... אם אני מדריך על שואה ותקומה, אז אני אשים אותו, אבל זה לא... העובדה שהוא מגיע לקיבוץ כאן היא מקרית לחלוטין, לא מתקשורה לקיבוץ. אין לו באמת נגיעה לסיפור של רמת רחל, אין סיבה לקשור אותו בקיבוץ. אבל אם הוא נהרג כאן, אז זה כן קשור. זה על הקיבוץ. כן, אבל הסיפור שלו כל כך מורכב, שלקשור את הסיפור שלו לקיבוץ זה בעייתי. אני לא... נגיד ככה. בגלל... כמה מילים? אני אעשה. האנדרטה מימין לנו, אנחנו עם מבנה גם גדול שבו נמצא הארכיון של הקיבוץ, במוזיאון חי, והאנדרטה מימין לנו... השער פה פתוח, מעניין. לא, אין סיבה להיכנס, אבל מעניין שהשער פתוח, זה לא גדול. האנדרטה מימין לנו היא אנדרטה מעניינת, גם בגלל שלפי מה שג'וחה לימד אותי, זה המקום שבו נהרגו לא מעט מהלוחמים, בין היתר מיקי ריצ'מן וגם סיומה אפרת, סגן מפקד הקיבוץ, וציפורה גרינברג, בטנדר שבורח מכאן, מנסה לסגת מרמת רחל, חבורה של מגינים שמנסים לסגת מרמת רחל ונהרגים כאן, אבל האנדרטה הזאת היא אנדרטה לזכר לוחמי החטיבה הירושלמית, שנלחמים ו... אני לא נכנסתי לקיבוץ, זה שטח מגורים. כן, אבל האנדרטה נמצאת גם כאן, וגם יש להם עוד אנדרטה ליד. אבל מעניין לחשוב על זה שיש פה... אני לא נכנס לשטח מגורים, כי זה שטח מגורים בקיבוץ, לא שטח ההיסטורי, אני לא אכנס. אבל מעניין לראות שהאנדרטאות והקרבות חולות את הנקודה. זאת אומרת, זה באמת הציר שבו נהרגו הלוחמים בתש"ח, והלוחמים של החטיבה הירושלמית שמוזכרים באנדרטה הזאת, נהרגים ב-67, לא בנקודה הזאת, הם נהרגים שם. אבל את האנדרטה שמים שם הם משחיתים אותם. כן. כן, כן, כן. השחתה פה זה חלק מהסיפור, גם נראה את זה בבית הקברות. אנחנו נגיע בהמשך לבית הקברות, ואני חייב להגיד לכם שזה פעם ראשונה שאני שם. כי הוא נעול בדרך כלל. אז אני עוד לא יצא לי להיכנס לשם, אז... אני עוד זוכר אותו היה פתוח, או היו נכנסים, ואז... כן, נעמוד על החנייה, נסנה שמאל על החנייה. מצד שמאל, המלון. שבבסיסו חדר האוכל, הישן וגם הסליק. אז אני אספר את הסיפור, חלק מהסיפור של הסליק, ואנחנו נלך לראות אותו אחר כך. זה פשוט ברצף נשמע לי יותר נכון לספר על הסליק עכשיו. לא, גם קשה שם לאסוף את כולם. כן, לא, אבל גם הרחת הרצף של 46-48. אז 1946, פיצוץ נשמע בירושלים. בואו נעצור כאן, בצל פה, יש פה מכונית שנוסעות. נעצור בצד פה בחנייה. איזה פיצוץ? בצל הפיצוץ. בצל הפיצוץ גדול ב-46, שנשמע בכל רחבי ירושלים. הבריטים, בלון המלך דוד, הבריטים מחליטים להיכנס למוסדות, למה שנקרא, איך אומרים במשטרה, round up the usual suspects. בואו נחפש את החשודים המיידיים. ומי חשוד מרכזי בהחזקת נשק ב-46? קיבוץ רמת רחל. עוד קרב הקיבוצים. פה, באזור שלנו. רמת רחל זה לא סתם קיבוץ, יש פה גם, לא סתם קיבוץ חמוש, יש פה גם כוח קבוע של הפלמ"ח שיושב כאן, ויותר מזה, ככוח קבוע של הפלמ"ח שנמצא בתווך בין העיר הבורגנית למרחב הערבי מסביב, זה המקום המושלם ללוחמי המחלקה הערבית להסתנן לקיבוץ, להחליף את זה, נכנסים לאוהל הפלמ"חניק, מחליפים בגדים ונכנסים לכפר ליד. ממש נקודה, תחנת יציאה של לוחמי המחלקה הערבית. בהקשר הזה המפקד שלהם, ירוחם כהן, שהיה מסתובב בלבוש בורגני ערבי, תמיד. כשהוא מסתובב בין הסוכנים שלו, הוא מסתובב שהוא מגיע לכאן, לרחבה פה של יד חדר האוכל, אולי בקו 7, לא זוכר אם זה היה ממונית או בקו 7, ובשנות ה-40, וישר חברי הקיבוץ עושים עליו מצור. לא מזהים אותו בתור יהודי, הוא מתחפש מאוד טוב, והוא בא לדבר עם הלוחמים שלו כאן, שהיו בתוך המחנה של הפלמ"ח, ומתחילה איזושהי מהומה עד שחבר'ה מהפלמ"ח, כי כולם בפלמ"ח הכירו אותו, כמה חבר'ה מהמחלקה פה ליד רצים לראות מה קורה, ואז ירוחם, בוא, בסדר, הכל בסדר, תבוא אלינו. אז זה תחנת יציאה, תחשבו על המרחב שאנחנו נמצאים בו, כן? כל הכפרים הערבים שמסביב לנו, אנחנו נראה אותו עוד מעט, צור באחר כאן, אנחנו נראה שנגיע לתצפית של יאיר אנגל, נשקיף על ההתיישבות הערבית הנוספת.
ממש עוד מעט. אז 46 צריך לבצע פה מעצרים. איך עושים מעצרים בקיבוץ של 400 איש? שמים טלטלית מסביב לקיבוץ. רובי הגור. מה? רובי הגור. כן, כן, אז בקיבוצים שבהם אתה לא יכול להיכנס ולעצור אנשים. אתה קודם כל טלטלית מסביב לקיבוץ, קודם כל, קודם כל מצור. הם מתעוררים ורואים גדוד של משטרה וצבא מסביב להם. כן. פה זה לא מגיע לסיפורים שהיו שם של תקריות אלימות, פה זה נפתר יותר מהר גם מצד הבריטים וגם מצד הישראלי. זאת אומרת שבניגוד לרמת הכובש, פה זה לא נגמר באלימות כזאת נוראה. פה הצליחו להסתדר וללמוד ביניהם. אחר כך גם סגרו את העיתונים לכמה. כן, סגרו את העיתונים. קודם כל הקיבוץ גם לא משתף פעולה. הקיבוץ אומר, אנחנו לא משתפים פעולה. אתם רוצים לעצור, תעצרו את מי שאתם רוצים. אנחנו לא נעזור לכם לעצור אנשים. מסתגרים בבתים. זה מקשה מאוד על החיפוש. הבריטים מחפשים את הסליק, אנחנו נעבור לידו בהמשך, ולא מוצאים אותו. האגדה אומרת, האגדה שסיפרו לי לפני כמה שבועות בקיבוץ מדברת על משה כץ, שהיה המאז של הקיבוץ. סיפור איתו ב-8 מאוד מאוד קשה. מאז זה אומר שהוא מפקד הקיבוץ, אבל זה לא אומר שהוא קצין בצבא באמת. פשוט האיש התנדב להיות המאז, והוא גם טיפל בסליק. הסיפור אומר שכשבנו את המלון בשנות ה-70, נחשף הסליק. בעצם אחרי שהיה סטאר, הבריטים לא מצאו אותו, גם הקיבוצניקים אחר כך, אחרי התש"ח, לא חיפשו אותו ולא מצאו אותו. בין השופט היה ככה. בכל המקומות. לא מצאו, חפרו משהו כדי לבנות, פתאום גילו את הסליק. כן, בכל הארץ, כן. והסיפור אומר שבעצם שאלו את משה כץ, למה הסתרת את הסליק כל הזמן, באמצע המלון? למה לא אמרת לנו שהסליק מסתתר פה? זה אומר, סודות, לא מגלים, אנחנו לא יכולים לגלות סודות. והסיפור שסיפרו לי, סיפר לי פה חבר קיבוץ, אני לא ראיתי את זה כתוב, אבל סיפר לי פה חבר קיבוץ את הסיפור שמשה כץ קיבל נזיפה. מה הוא מסתיר סודות? לא מסתירים סודות בקיבוץ. ואז אמר, עם נזיפה אני לא נשאר, משה כץ מעמודי התווך של הקיבוץ שלא נטש פה גם בשנות ה-50. כשמשפחת מורי נוטשת בשנות ה-50, הוא מאלה שנשארים פה מההתחלה ועד הסוף. הוא אומר, עם הנזיפה אני לא נשאר, עוד אספת קיבוץ ומבטלים את הנזיפה. אפשר לזה. זה הסיפור, הסיפור, אני לא יודע, אבל זה סיפור מאוד טוב. ומשה כץ, אנחנו נראה את מה שהוא כותב במלון, יש שלט יפה במלון עם התיאור שלו על רמת רחל, אנשים מאוד ספרותיים, אנחנו נעצור גם לידו ונדבר עליו. איש מיוחד, בעיניי, ממה שאני קורא, איש מיוחד. אז זה הסיפור של רמת רחל, אני של 46, כשבעצם מתחיל פה ממש בעיות. אנחנו מדברים כבר על הבווינגרדים, והמרחב פה מתחיל להיות יותר ויותר קשה. אז יש לי פה מכתב של קואופרטיב, חברת התחנה, קואופרטיב והובלת מטען, חצי בעלות הקיבוץ, חצי בעלות, אני חושב בעיקר, קורדים, ירושלמים, פונים למשל ירושלים, זה הרבה אחרי השבת השחורה, כן? פברואר 47, 26 לפברואר 47, אישורי כניסה לנהגים, להיכנס לתוך התחנה, תחנת הרכבת הישנה, שהיא מתחם בריטי שמור עכשיו, ובלעדי זה, אם אנחנו לא נוכל להיכנס לרכבת ולפוק מטען, הפרנסה של חברי הקיבוץ והפרנסה של חברי הנהגים הקואופרטיביים האחרים והאופים היהודים במאפיות בירושלים, גם בקיבוץ וגם בירושלים, כל הסיפור הזה, כל הכלכלה שלנו נסמכת על זה, ו10 משפחות חברי הקואופרטיב מהקיבוץ ולא מהקיבוץ נסמכים על הדבר הזה. ויש פה רשימה של הנהגים שצריכים בשביל המישור, פה יש 4 נהגים שרוצים בשביל המישור, עם מספרי הרכב שלהם ומכוניות. חלק מהסיפור של ירושלים. ירושלים עוברת מעיר בצילה של מלחמת העולם השנייה, עוברת ישר למלחמת קיום. זה נכון שאנחנו מדברים על שלבים, זה נכון שב-46 לא ממש נלחמים בכל מקום, אבל כבר מתחיל להיות מאוד לא נעים. המעבר בין העיר העתיקה לעיר החדשה מאוד מאוד קשה, והקווים כבר נערכים. אנשים בגדול מהצד הערבי לא הולכים לצד היהודי, אנשים מהצד היהודי לא הולכים לצד הערבי, כבר ב-46. אז הקווים כבר בנערכים, גם אם זה לא, גם אם אפשר להתווכח על השאלה מתי מתחילה בדיוק מלחמת העצמאות בירושלים, בוודאי המצב פה מאוד מאוד קשה, כשהבווינגרדים בהרבה מקרים נמצאים בתווך בין החלקים השונים. ומי שמכיר את למד את הסיפור של סוקניק והסיפור של קניית המגילות הראשונות באותה תקופה, זה לא סיפור פשוט לעבור בינו ובין החברים המלומדים שלו מהצד השני של הגבול. ב-46 כבר יש גבול בירושלים. אנחנו נזיז אותו, כי קטמון הייתה בצד לא שלנו של הגבול והיא תשתנה, אבל קווי הגבול יש בירושלים כבר ב-46. 1947 המצב פה ממש מתפתח, ומלחמת העצמאות, מבחינת הקיבוץ, לא פורצת ב-30 בנובמבר, אלא פורצת בערב פסח, פסח אתה מחזר לעצמו פה, פסח 48, עדיין מנדט.
אבל מלחמה, המלחמה בקיבוץ רמת רחל פורצת בכך, לא שלא היה פה, לא שלא היה פה חשדות לפני כן ולא מסוכן לפני כן, אבל בבוקר יוצאת מביתה ניצולת שואה שהייתה בארץ רק מספר חודשים ועברה גלגולים רבים ברוסיה הקומוניסטית ובריחות שלה, מלכה חוטניצקה, שהסיפור שלה גם סיפור מיוחד, ונורית על הבוקר, יוצאת לעבודה, נורית בחצר הקיבוץ, ממש בין העצים פה זה חצר הקיבוץ, ואנחנו מסתכלים בעצם על המלון, הבניין ההיסטורי שלה, של חדר האוכל ובית הביטחון, ומי שיראה מתחתיו, מתחת לבית הביטחון עם החלונות הארוכים, יש כבר מציץ בית ישן, זה הבית א', אחד מהבתים המקוריים של הקיבוץ שפה הם חיו. היא יוצאת ונפגעת, מתחיל בעצם מגננה לקיבוץ, ערב פסח, אנחנו באותו לילה צריך לחגוג ליל הסדר, ו... אני מניח שלא היה לה זמן להספיק לראות מנת איפה ירו עליה, אבל אנחנו מוקפים בערבילון, באמת אני לא יודע, יורים. צור בחל מאוד אפשרי, ויש לנו גם, יש לנו שכנים מכל הסיבובים, אבל צור בחל זה הכי הגיוני מבחינת טופוגרפית, כי מהכפרים, מבית צפאפה ומבתי מוסא אל עלמי זה יותר קשה, זה גם יותר מדי מזרחה וגם מזה, אז אני מניח שכן, זה יכול גם צלף שמתחפר פה איזושהי עמדה, אני לא יודע. יצחק זיכלר, מאנשי ההגנה פה, מתארגן להגן על העמדה, תופס עמדה ונהרג בעמדה שלו, הוא כבר נהרג בעמדה, נגיע, נספר עוד משהו עליו בהמשך. ובאותו ערב יש ממש דיון בקיבוץ, האם חוגגים את ליל הסדר. לא רק מבחינה ביטחונית. קברנו עכשיו שני אנשים, שני חברי קיבוץ יקרים, מה עושים? ויש גם סיפור שהולכים למשפחת זיכלר ודופקים אצלה בחדר, שיצרפו לחדר האוכל. ליל הסדר, כי הם לא בדיוק היו בעניין. סיפור גם בפני עצמו. וזה ככה מתחיל בעצם מלחמת העצמאות, כשההרוגים הראשונים של הקיבוץ שזוכרים אותם, זה יעקב, שנהרג בחניתה ונקבר פה בקיבוץ, ועל שמו תהיה עמדת יעקב שמגינה על הקיבוץ ממזרח, עמדה שהמפקד שלה הוא עמנואל בר חיים, חלק הקרבות, ופנחס וולמן שקברו בהר הזיתים, יצחק ומלכה יקברו עכשיו גם בבית הקברות פה, בהמשך חלק מההרוגים לא יקברו בבית הקברות פה, הם יקברו או בבית הקברות אחרים, או בבית קברות זמני פה, או בבית קברות אחרים, כי לקבור בבית העלמין על העמדה המזרחית שהוא הגבול, היה הגבול עד 67, מבחינה מסוימת הוא עדיין סוג של גבול, מבחינה ביטחונית כלשהי היום, אז לא תמיד אפשר לקבור שם מלחמת העצמאות, כמו שאמרתי זאת הייתה עמדת יעקב, והסיפור של רמת רחל הוא סיפור מאוד מאוד כואב, במיוחד שנתקלתי בתיק הזה, אני אחזיק אותו נכון, אנחנו הלכנו פה לראש שכונת ארנונה ושיכון ומלאכה, שכונת ארנונה, שיכון ומלאכה, הלכנו פה, תלפיות עוברת לאור המפה. כן. בתי בויקו והמון הילדים כאן, זה כבר הקיבוץ, עוד 200 מטר לכאן הקיבוץ. הגן הארכיאולוגי שאנחנו נלך אליו מיד, גבעת אליהו שכנראה, עמית שלח לי אתמול חומרים לעשות שיעורי בית, שם מופיע שאין שם לוחמי חיש בזמן הקרבות על המקום. שמיד נגיד את התאריכים שלהם, אבל לפי תיאורים של אנשים אחרים, יש שם לוחמים, אבל לוחמים שיושבים כאן במקטע 2, והקיבוץ יושב כאן במקטע 1. הם לא באמת עוזרים להגן על המקום. אם יש כוחות חיש במקטע 2, הם לא מחוברים לפיקוד של רמת רחל, ורמת רחל יושבת כאן חדר האוכל, אנחנו משקיפים עליו, ועמדת יעקב באזור הזה צריכה להיות באזור של בית הקברות, קנה מידה, כן, לא מרחק כזה גדול, בסך הכל. ומה שמפריע לי בתיק הזה, כי זה תיק שיש בו מסמכים של ההגנה, לא יודע מי סרטט אותם, לא רציתי בתיק, וזה תוכנית העמדות. יש גם תוכנית של קווי קשר, של רצי קשר, שזה מאוד חשוב, תוכנית של חיל רפואה, איפה צריך לשים חובשים, מפות נפרדות. זה שש מפות, כל אחת, תיק ממש פיקוד שלם, וזה אומר השאלה, אם מישהו הכין תיק כזה של איך להגן על המקום, מה לזלזל קרה פה? מישהו תכנן את ההגנה של המקום, וזה מפקד צבאי, מישהו שיש לו ניסיון והבנה של הסדר הכוחות הצבאי ומה צריך לעשות. ועולות פה שאלות מאוד מאוד קשות, זאת אומרת, לאור עובדה שמישהו סרטט את המפה הזאת ב-48, אני חייב לשאול מה קרה, מי לא הפעיל את הדבר הזה. ב-1948, ב-18-19 למאי, מתחילה הפגזה קשה מאוד על רמת רחל, אנחנו חודש אחרי הנפילה של הלוחמים הראשונים. כוחות מצרים, תגיד. כוחות מצרים, האחים המוסלמים. חבר'ה, האחים המוסלמים עולים בשני צירים. הם הגיעו בכפר דובלה. כן, האחים המוסלמים פולשים לארץ ישראל עוד לפני תש"ח, עוד לפני ה' באייר. אוקיי, האחים המוסלמים פולשים במימון של כוחות מצריים, מימון חצי רשמי, חצי לא חוקי, של קצינים תומכים
שתומכים בהם, נאצר היה ביניהם, שבעצם מקדמים, וסדאט גם כן, שעודדו את הצבא המצרי. הצבא המצרי והמלך והראש הממשלה המצרי מחליט לשתף פעולה בפלישה בסגנון של אם הפלישה תצליח אני אקח קרדיט, ואם זה ייכשל אז האחים המוסלמים ימותו, איזה ווי אני לא מפסיד, להתפוצץ לו בפרצוף לגמרי. ומכיוון שהם מתחילים את הפלישה כמו בכפר דרום עוד לפני, עוד שהבריטים פה. באפריל, מרץ? שבועיים לפני כל המדינה. סוף אפריל. סוף אפריל כבר יש כפרה בכפר הדרום, אבל זה אומר שכשמתחילה הפלישה בתשח, הם כבר התפרסו בשטח באזור כפר דרום, אין מה שיצר אותם. הם שועטים קדימה לכיוון אשדוד, ושועטים קדימה להר חברון, כשהם לא סופרים שום דבר פה בדרך, וכשכפר עציון ייפול, הם גם לא סופרים את הכוחות הירדנים שתופסים את כפר עציון. זאת אומרת, יש כוחות ירדנים פה בינינו לבין הכוח המצרי שעולה. זה לא מעניין אותם, הם שועטים קדימה. אם הירדנים היו מנסים לעצור אותם, יכול להיות שהם גם היו יורים בהם. זה לא משחק תפקיד, הם שועטים קדימה. כי מה המטרה שלהם? ירושלים. הם האחים המוסלמים. הירדנים לא מעניינים אותם. ואין פה אחוות עמים. והם שועטים קדימה ועוקפים את הכוחות של עבדאללה אטל, שהתחיל את ההיסטוריה, את הקריירה הצבאית המפוארת שלו בכפר עציון, בכוח מאולתר. הוא לא קיבל פיקוד רשמי, אז הוא הקים איזו פלוגה שהפכה לגדוד בכפר עציון. הם עוקפים אותו, הם עוקפים אותו ומגיעים לכאן, והם נעצרים כאן, נלחמים במלחה, נלחמים בסן סימון גם. קרבות מאוד מאוד קשים, שאנחנו, טרגדיות מאוד קשות עובדות דווקא מול האחים המוסלמים האלה, שהם לוחמים קנאים. בכל מקרה, סביב ה-19, סביב ה-17 במאי מתחילה פה ההפגזה, מתחילה פה המתקפה מאוד מאוד קשה על הקיבוץ, אנשים גם נהרגים. ב-20 במאי, אם אני זוכר נכון צריך, או 21 במאי, לא, שבת, ב-21 במאי, יש גם כוח, יש סיפור על חיים צירלין שנשלח מהקיבוץ, מהבתים האזרחיים של הקיבוץ, קצת מעבר לחדר האוכל, נשלח אל גבעת אליהו, לראות מה קורה עם כוחות אחי שם, אחרי שקו הטלפון נותק, קו התקשורת נותק, הוא נעלם ונהרג. יש כמה סיפורים סותרים לגבי איך הוא נהרג במקטע הזה. אחד מהם מדבר על כך שהכוחות בגבעת אחיש לא ידעו מי הוא, שהוא מתקרב אליהם בלילה ופשוט ירו בו, זה לא ברור. מה שאני יודע, אני לא הצלחתי עדיין להבין את הסיפור שלו. כשאימנואל בר חיים מתאר את כל הסוף שבוע הזה, חמישי, שישי, שבת, כמשהו אחד, כזיכרון אחד ארוך של מתקפות וקרבות. אני מזכיר לכם שביום ראשון באותו שבוע מפנים מפה את הנשים ואת הילדים, אחרי שמבינים שאי אפשר להגן על המקום, ואחרי שמבצע קלשון מאפשר את החיבור לירושלים. נלחמים פה עד ה-21, יום ראשון, ה-22, מתחילה מתקפה באמת באמת קשה. שימו לב, חברי קיבוץ, מפסח עד עכשיו, אנחנו ב... זו רגע עם התאריך העברי, אנחנו 9 ימים אחרי ה' באייר, י' אייר, חודש של תקופה מאוד קשה. כן כוח חיש, לא כוח חיש בגבעת אליהו שלא כפוף אליהם. מי שיושבים פה זה אנשים, חלקם היו בבריגדה אולי, או בהגנה, או בניסיון קרבי מסוים. זה לא כוח צבאי. אוקיי, משה קץ וסיום האפרט, הם לא מפקדים צבאיים במלוא מובן המילה. לכן ריצ'מן יישלח לכאן ב-22 למאי. האנשים פה עייפים, עייפים, עייפים. ב-22 למאי יעקב ברכי מתאר איך אנשים פשוט באופן טבעי הולכים לחדר האוכל, לא לאכול כמובן, פשוט נאספים לבית הביטחון. תחשבו על אנשים שהם אזרחים, אפילו לא מילואימניקים ברמה הפשוטה של המילה, ודי, הולכים, די, מפנים את העמדות, פשוט מפנים את העמדות. עמנואל בר חיים מחזיק פה את עמדת יעקב יחד עם עוד 4 לוחמים, והוא מבין את הגזרה, את מה שקורה פה לרכבים שהתקפו פה, הוא מבין, כי הוא יודע בדיוק מה מאיים אלינו ממזרח. אנשים נאספים, פשוט נוטשים את העמדות ונאספים. ב-22 למאי, משה קץ המאז הולך לתלפיות, הוא לא יחזור. זאת אומרת, לא עד המתקפת נגד החזרה, הוא לא הספיק לחזור עד נפילת הקיבוץ. אפשר לשאול שאלה איך מפקד עוזב אתר, אבל מפקד שלא מפקד צבאי, שורש הלוחמים שלו פשוט עוזבים את העמדות, פשוט מקריסה, ושואל איפה התקבור, איפה הצבא? אין פה צבא. איפה הצבא? הצבא לא עונה, אני הולך להביא את הצבא בעצמי. משאיר פה את ציום האפרט, הסגן שלו. אפשר לדון את זה לכאן ולכאן, אבל בוודאי שיש פה סיטואציה שהיא בלתי אפשרית. ציום האפרט, יחד עם עוד כמה אנשים ב-22 שמתחילה ממש הפגזה מאוד כבדה, אוסף מספר אנשים לטנדר. בדרך מתארים שהם אוספים שציפורה גרינברג זחלה פה בין ה... ציפורה גרינברג כבר הייתה בת 50 ומשהו, נשארה פה עם הלוחמים, אשתו של פנחס גולמן. הבת שלה כבר הייתה בגיל צבא, ואומרים שהיא זחלה פה והם אוספים אותה לתוך הרכב שלהם. כשעמנואל בר חיים נסוג מהעמדה שלו, מעמדת יעקב, מתקרב לחדר האוכל, הוא רואה את הטנדר, את האנשים נוספים על הטנדר, מתחיל לצעוק עליהם, אל תיסעו בטנדר, אי אפשר לנסוע. הכביש סגור, הכביש מופגז, הוא ראה מה קרה לחבר של מיקי ריצ'מן.
הוא קרא מה קורה לחבר של ריצ'מן, אומר, איש איפה, אני ראיתי מה קורה, אני רואה את התותח, אני רואה את ההפגזה, הם לא שומעים אותו, והם נוסעים, עולים על הרכב וכל הרכב הזה... לא שומעים אותו או לא שומעים לו? לא שומעים לו, בסדר. אני, לפי מה שהוא מתאר, הוא לא יעמד לידם. הוא רואה אותם מתארגנים, זאת אומרת, הוא עומד כאן, לצורך העניין, רואה אותם מתארגנים ברכב, והם נוסעים. והפגזות, ורעש, והם לא כוח צבאי מאורגן. אז הם כולם נהרגים בטנדר, הם נקברים ב... הם לא נקברים, הם נקברים בירושלים. מעבירים אותם בשנות ה-50 לרמת רחל, נקבר אותם ברמת רחל. אבל הם נקברים בירושלים בפינוי הראשון של המתים. ועמנואל בר חיים מתאר איך הוא ועוד כמה אנשים נסוגים באופן רגלי, באופן לא מסודר, לבית בויקו. והוא מגיע לבית בויקו ומה הוא פוגש? את התגבורת. מפקד התגבורת, מפקד הפלוגה הרכבי, שם עם החיילים, בבית בויקו, שעכשיו זה בתוך הקיבוץ. אבל זה מרחק אדיר, והרכבי אומר, אנחנו לא תוקפים עכשיו. הקיבוץ נפל, זה צהרי הקיבוץ. עמנואל בר חיים מתאר איך... הם מסתכלים, הוא מסתכל, הוא רואה את הקיבוץ עולה באש. בואו, אתם פה, הגעתם, אז לא נורא, אז נכון שאיבדנו את הקיבוץ לפני 5 דקות, אבל בואו נחזור. הרכבי מחכה ללילה, מתקף את הלילה, לא מוכן לתקוף ביום, רק כשנוספים עוד ועוד כוחות, הוא מוכן לתקוף. שפט הרכבי, כן. אחר כך יגיע לפה, מתקפת הנגד למחרת, תופסים את המקום. יש מחלוקת בגבי השאלה, כמה פעמים היה פה מתקפות הלוך ושוב. ככל הנראה, מרגע ששפט הרכבי כובש את המקום יום למחרת הנפילה ב-23 במאי, חיילים יהודים לא ייסוגו לחלוטין מרמת רחל יותר. ייסוגו חלקית, ייסוגו אבל לא לחלוטין מרמת רחל. ממונה פה מפקד, ממונים פה שני מפקדים, יהודה לפידות, שאני חושב שהיה לו יותר ניסיון, אני לא בטוח, אני ממש לא בטוח, אבל הוא מהאצ"ל, וממם, בוגר קורס הקצינים הראשון של, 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 של צה"ל, שכבר יש צה"ל, קורס שנקטע באמצע, שהמפקד שלו היה לסקוב, אם אני זוכר נכון, מפקד הזה, הקורס הקצינים הזה נקטע באמצע, ו... מה? כן. והמפקד שמגיע לכאן מאותו קורס, הממם זה מוסא ירקוני, שהבנתי ש-61 שנה לאחר הקורס, הוא מקבל תעודת סיום בעד אחד. באיחור מה, שולחים לחברי הקורס תעודה שלהם שהם סיימו. הם באמת עשו קורס קצינים. אבל הם לא סיימו אותו, והוא מפקד פה על המקום, על הקרבות. נחזור גם לסיפור של הקרבות, הכוחות שלו מצליחים להחזיק בגבעה, לפחות באופן חלקי, גם עם מתקפות הנגד הגדולות שקורות באותו שבוע, וגם עם חלק מהלוחמים נוטשים את העמדות שלהם, וחלק מהקיבוץ הולך ונשרף, לא ברור האם מאותו רגע ואילך יש עוד פעם רגע שבו אין חיילים יהודים בכלל ברמת רחל, או שנסיגות הן חלקיות, וממה שאני קורא, אני לא הצלחתי להבין כמה פעמים הגבעה עוברת מצד לצד. אני פשוט לא הצלחתי להבין, אני בטוח שיש תשובה. אתם יודעים מה, אני אפילו לא בטוח שיש תשובה. אין תשובה. אין תשובה. אריק לייט כתב שאין תשובה. כן, כאילו זה... אנחנו אפילו לא יודעים האם באמת היה רגע עוד פעם, מאז שהרכבי כובש את המקום, שהמקום נמטש לחלוטין. אף אחד לא לתת פעולה, פקודה של נסיגה. כן, אבל יכול להיות שבאמת לא נסוגו, יכול להיות שבאמת מי נשאר פה מישהו. נכון. זה קרה פה, וגם הכוחות שתוקפים פה, אמרנו, זה אחים מוסלמים. זה לא כוחות צבא, זאת אומרת, הם כוחות צבא עדיפים מבחינה צבאית, אבל מבחינת תורת הלחימה שלהם והארגון שלהם, הם אולי היו קצת יותר טובים מרמת רחל, הם בוודאי לא יותר טובים מהכוחות התגבורת של האצ"ל והפלמ"ח וההגנה. אתם תראו את זה בכניסה למלון, יש פה משהו מאוד יפה בהקשר הזה. בסופו של דבר, כוח שיושב בגבעת אליהו, בגבעה הארכיאולוגית של ליד נלך עכשיו, מבצע מתקפה על מר אליאס וגבעת הארבעה, כובש את מר אליאס, כובש את גבעת הארבעה, ייסוגו משם. השטח הזה יהיה מעבר לגבול, יהיה מוצב ירדני. אבל המתקפה על מר אליאס שוברת את הקו, את קווי המתקפה, ולא מאפשרת יותר מתקפה על רמת רחל. זה חלק מהסיפור, אנחנו נחזור עוד מהסיפור של הקרבות של המלון, של חדר האוכל, כי יש שם משהו מעניין היום שנמצא בחדר האוכל, מבחינה נרטיבית, היסטורית, רעיונית, נמצא שם היום. אנחנו, מה שעה עכשיו? מה? אז מתי חזרו לפה בכל זאת? 51. אנחנו נדבר גם על זה. 11. סיבוב קצר לארכיאולוגי, לא משתקים בחלקים הארכיאולוגיים, רק כמה מקטעים, מצפה יאיר, ואנחנו חוזרים למלון ולבית הקברות. סליחה שאני תוקף אותך בדיוק אחרי הזה, אבל הנרטיב של האצ"ל הוא אחר לגמרי, זאת אומרת יש... אנחנו נגיד את זה. תגיד את זה. טים קדימה לאתר הארכיאולוגי. זה המלון? כן. זה המלון ובבסיסו זה המבנה של חדר האוכל. מקורי.
כן, ועדיין חדר אוכל, רק לאורחי המלון. ומתי נבנה עליו המלון? שנות ה-90. בהתחלה היה פה סמינר כזה בבית ספר לפקידים של המדינה, ועל בסיסו נבנתה אכסניה, ואז אכסניה הפכה למלון. סביב שנות ה-70 אני חושב. תגיד לי, שאלה, הקיבוץ הזה, הוא מופרט או שהוא עדיין קיבוץ? הכי קיבוץ שיש. נכון? הכי קיבוץ שיש. הוא נדל"ן. הכי קיבוץ. אין יותר קיבוץ מזה פה, לא, זה אידיאולוגיה. יש פה חבר'ה רציניים. אבל זה כל הקיבוצים שהם... לא יודע. אני אומר לך, אנשים שאני מכיר פה בקיבוץ, זה אמונה, אמונה בצדקת הדרך. בלי אמונה בצדקת הדרך זה לא יחזיק מעמד. בני, תמיד לך, תראה, זה ממש, יש פה אמונה בצדקת הדרך, באנשים שאני מכיר, משהו באמת להתפעל ממנו. תגיד לי, בנים חוזרים? כן, כן. בנים חוזרים, שני חברים מאוד טובים שלי פה הם קלה וחתן של חברי של משפחות קיבוץ ניקר. המשפחה של ג'וחה אנגל, של יוסף אבי יאיר אנגל, כל צאצאיו גרים פה בקיבוץ. לא אנגל מה... שום קשר. לא, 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 שום קשר. זה אנגל, לא אנג'ל, כן. כיף ישר, נעצור פה. נעצור אולי את הרכב שלנו, נחסום אותו. מאגר המים ישר מולנו. מאגר מים ותיק, שעל גבו נאספו האנשים להשקיף במהלך הכנס של החברה לחקירות ארץ ישראל, ונורים מכיוון גבעת הארבעה, שגבעת הארבעה זה התאריך, מה? 54? 54 אני חושב. לא זוכר את התאריך, אבל מופיע שמה. 56. לא. 55. 56? אוקיי, לא, אבל זה לא נכון, זה יותר קרוב למלחמת קדש. מלחמת קדש, 56. לפני המלחמה אני חושב. ובכנס פה באמת נהרגים ארבעה, ואחר כך עוד כמה שנים נפטר עוד אדם מפצעה, ולכן הוא הרוג. אני חושב שהוא מוכר רשמית כנפגע פעולות איבה מהפעולה הזאת. וכן יש פה חמישה, אז א' צריך לתקן את האנדרטה. צריך לתקן את האנדרטה בסעיף שם, אולי גם לעשות אנדרטה יותר מכובדת מאשר שלט על מאגר המים. זה מצוייר שם, מצוייר שם שהחמישי גם נפטר אחר כך. מתי זה אמרת? אני אבדוק, אני עכשיו אבדוק, וזה... 56. 23 בספטמבר. ספטמבר, קצת לפני המלחמה. קצת לפני המלחמה, כן. 56, אני די בטוח ששם החמישי לא מופיע שם. אני בן חודשיים, לא זכרתי. בכל מקרה, חבר, יש לי חבר, חבר, אחד מהחברים שלי שחברים פה בקיבוץ, התחלנו שיחה על הנושא של האנדרטה פה, וגם האם החברה לחקירות ארץ ישראל צריכה קצת לשים את עינה על על האנדרטה הזאת, הייתה לי גם שיחה על זה עם פרופסור גבע, שהוא יושב ראש החברה היום, אמרתי לו... תילל? לית אתה, אבל... מה? יש תהליך לחיפוש. יכול להיות, אבל דיברתי איתו, אמרתי, זה אתר שלכם, אתם קשורים לאתר, אולי צריך לתת איזושהי חסות למקום הזה. אז זה גבעת הארבעה, ליד... גבעת הארבעה זה שם. הגבעת הארבעה זה המקום שממנו הירדנים ירו. משם ירו, וזה מראה לי אז. הם ירו, אתה יודע? זה... רובה, זה... לא, רובה זה... והאתר הרבית שוב, למה? יש מקלעים. זה לא פגז, פגז לא יהיו בעל אחד שנהרגים. אם זה היה פגז, זה היה יותר מחמישה נפגעים. לא, הם עמדו על הגג חבורה של אנשים, זה ירי צלפים. מקלעים, כתוב יש מקלעים. בכל מקרה, עומדים שם, אני מבין ש... אני חושב שיש עוד צרידים של העמדות מוחבאות שם על הגבעה. צרידים של העמדות, כן. רטיסבון זה המנזר שישבו בפעם הראשונה כמרכז העיר, זה מר אליאס, ועל שמו הגבעה הזאת כנראה נקראת גבעת אליהו. כנראה זה המקור לשם גבעת אליהו, ולא ניכנס לכל מה שיש פה באתר, כי אי אפשר לצאת מזה, רק נגיד כמה דברים. ליד העץ אנחנו רואים פסל, אל תטעו אגב, זה לא אבנים אמיתיות, זה לא היה עומד אחרת, שאלתי, של רן מורין, יש פה כמה פסלים שלו, יש פה 3.5 פסלים שלו, אז דעות הזית? מה? אני אסביר למה חצי. אז הפסל הזה, יש פה כמה עמודים, אני חושב שהיה עוד אחד, יש פה שלושה. זה ארבעה אנשים שמתחמים את ה... הם מתחמים את המבנה של בית ראשון. נכון. לא של בית שני, לא של הפרסי, של בית ראשון. ורד מורין, כשלמד את האתר, ניסה לדמות בעצם את הגובה, את הגודל של האבנים ואת ההיקף שלהם, וכך אפשר לדמיין את מבצר ששולט פה, דיברנו על השליטה של המקום. בהקשר הזה, בהסכמי רודוס, המלך חוסיין, המלך עבדאללה, סליחה, המלך עבדאללה מבקש את המקום הזה. הוא מוכן לתת הרבה תמורת המקום הזה, אפילו כביש ישיר להר הצופים. בלי מעברים ובלי בדיקות בדרך, כביש.
תחשבו על זה, הוא רוצה עמדת שליטה על הציר המרכזי שעובר פה. ואיזה פלא, בשנות ה-50, מה אנחנו מגלים? שהכובשים הזרים האחרים גם רוצים את העמדה הזאת כעמדת שליטה על ירושלים. גיאוגרפיה לא משקרת, אף פעם. אז זה בהקשר הזה. לאחר מכן מוקם פה מבנה ייחודי יפהפה, פרסי, שאנחנו מוצאים בו גם אתרוגים. הממצא הראשון הקודם ביותר שאנחנו יודעים עליו של אתרוג בארץ ישראל נמצא פה, פולן של אתרוגים. ובהקשר הזה... נבגים. כן, ודאי, לא עץ. בתוך הטיח, בתוך האדמה, אנחנו מוצאים את ה... מוצאים שם אבקה, שלא רק של זה, של כל מיני צמחים אחרים, ובין היתר גם אתרוגים. אפשר לראות את זה, יש מאמרים ורשימות על זה. ובהקשר הזה, לגנים מיוחדים כאלה, הפרסים, איך הם קוראים להם? פרדס. פרדס. איזה מילה מגיעה מפרדס? פרדייס. פרדייס, נכון? גן עדן. אז לפני שבוע בדיוק, הבת של השכנים שלנו, חברים מאוד טובים, התחתנה פה ברמת רחל, אמרתי לו, הבת שלך, כשאתם מברכים, שמח ושמחה כגן עדן מקדם, ואתם מחתנים ברמת רחל. הנה, אז זה הגן עדן מקדם, המקורי, שיש לנו בארץ. היה פה גן כנראה מאוד יפה, לפי מי שצייר את השחזור, גן יפהפה, אבל גם לפי התיאורים שאנחנו מוצאים פה, זה כנראה נכון, אז זה הגן עדן המקורי, ומכאן רוצה להגיע לתצפית מערבה למצפה יאיר. זה גבעת... לא, יש כאלה שהתנגדו, יש כאלה שאמרו לא, אין דבר כזה. מצפה יאיר, הגן הארכיאולוגי, היום ההזכרה של יאיר. מעניין, הקלקר של העמודים הוא בטח מעין כרמל. סוגר מעגל. אני פוגש את רן עוד כמה שבועות. אני בקשר עכשיו עם רן, האמת, רציף. האמת, יש לי קשר טוב עכשיו לרן מורין, והתחיל מפדיחה שלי פה. אני דרכתי פה קבוצה לפני כמה חודשים, וסיפרתי על רן מורין בכניסה לרמת רחל, ואז פה דיברתי בעיקר על יאיר ועל העיצוב של הדגם. עכשיו, אני עוסק הרבה בארכיאולוגיה ובשימור ארכיאולוגי, והייתי צריך להיות יותר עירני כשראיתי מישהו עובד פה על האנדרטה. כי אם מישהו עובד על האנדרטה, זה חייב להיות בידיעת האומן המקורי. קיצור, אני מדבר פה, אני רואה פה איזה מישהו פועל, עובד עבודת כפיים מאוד מאוד קשה לאנדרטה פה לתקן מה שצריך לתקן, ואני מדבר על זה, מדבר על המקום, חוזרים, מסיימים את ההדרכה, ניגשים אליי זוג שלא היה איתי כשהלכתי חזרה מכאן, אומרים לי, תשמע, דיברנו עם האיש שמה, זה רן מורין, והוא שאל למה לא הזכרת אותו בזה. אז חזרתי חזרה, עשינו סולחה, אנחנו בקשר, ובכל זה אחרי זה לא הייתי איתו בקשר, איש מאוד נחמד, איש מאוד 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 נחמד, וקשור אהבת נפש לקיבוץ שסבא שלו בנה ואבא שלו נלחם עליו. הם אמנם עזבו את הקיבוץ בשנות ה-50 בחלק מהטרגדיות פה, אבל חלק מהמשברים פה, אבל קישור נימן נפשו לקיבוץ. אז הראינו שלושה פסלים, את החצי נראה עוד מעט. אז הפסל, הדגם הזה, תעשו סיבוב בעצם, רגע, אני אחזור חזרה, אני כבר הייתי פה. תראו שיש פה, על הרצפה, יש פה בעצם שלבים, תקופות בעם ישראל ובקיבוץ, כשזה הולך מ... תסתכלו מצד ימין על הרצפה, על האבנים, על התאריכים שהם נותנים לכל אורך המדרגות, ו... הנצחה של הבן של ג'וחה. כן, אבל הנצחה פה היא הנצחה לאומית, זאת אומרת, היא לא הנצחה, היא הנצחה שמדברת על הפרספקטיבה של עם ישראל, שהפרספקטיבה פה היא גם היסטורית על האבנים האלה, תולדות עם ישראל ותולדות המקום, ותולדות רמת רחל עד העת העתיקה, שזה משהו שאנשי רמת רחל תמיד היו מקשורים אליו, גם כשפרופסור מייזלר, אז זה היה מייזלר, עושה פה סקר בשנות ה-30, ושואלים אם זה נטופה, אם זה יערים, זה בית הכרם, זה מעסיק אותם, זה מלהיב אותם, לא רק להיות פועלים בחפירה ולקבל על זה כמה לירות, אלא גם לדעת שהם חוזרים לאדמת אבותינו. השלשלת ממשיכה. כן, זה מעסיק את אנשי רמת רחל גם בשנות ה-30. אבל זה הוקם לזכרו של ה... כן. בעקבות תאונת הצלילה. בתור הצלילה, היום ההזכרה. היום? היום ב-12. כן, כן, אנחנו נלך שם. קראנו את התאריך ושכחתי, אני התקשרתי לג'וחה... התקשרתי לג'וחה לפני יומיים, אני לא זכרתי את התאריך. כן, לא זכרתי את התאריך, התקשרתי אליו לפני יומיים, כי תמיד כשאני מגיע לקבוצה פה ברמת רחל, אני שואל, האם הוא יכול לדבר עם הקבוצה, וכמעט, אם הוא יכול, הוא מדבר עם קבוצה שאני מביא לכאן, תמיד. איש מאוד נחמד, ואומר לי, לא, אני עסוק ביום שישי הזה. שואלתי, מה? יש הזכרה, אוקיי, ואנחנו נלך שם. זה בהקשר הזה, נמצא פה גן שהוא נוטע פה, גם כרם שהוא נוטע פה מאוד מיוחד. אני לא יכול לספר את הסיפור כמוהו, אני רק אגיד שיש פה, נטעו פה גם אתרוג. אם מדברים על המשכת השושלת, אז ג'וחה דאג שיהיה פה אתרוג. זה גם חלק מהמשך השושלת. כשהמשפחה של... אני תוהה אם יש לנו זמן להשמיע את השיר, זה ממש חייבים להשמיע פה את השיר הזה. יש דרך להשמיע פה שיר? סיפור הפומית שלך. כן?
אז אני... אתה לא קול בלי הטלפון. אני אפתח את זה בטאבלט. קודם כל המשפחה של איך שיוסף אנגל... תודה. איך שיוסף אנגל מגיע לכאן זה גם סיפור, כי הקיבוץ אמרנו הולך וננטש, דיברתי עם משפחת מורין שהעזיבה שלה היא קשה מאוד את הקיבוץ, מעמודי התווך שעוזבים, ויעקב בר חיים, שגם בסוף, יעקב בר חיים שגם בסוף לא יישאר פה כל השנים, הבן שלי מנואל עושה מעשה ומקים גרעין של הנוער עובד ולומד, ומביא לפה גרעין, אחר כך יבוא לפה עוד גרעין של חולניקים, מביא לפה גרעין של הנוער עובד ולומד, יוסף ג'וחה הוא אחד מהחברי הגרעין הזה, מתחתן עם בת המקום, משפחה של יוסף, ההורים שלו ניצולי שואה, הוא מתחתן עם בת המקום שפה משנות ה-20 עוד, ומקימים פה את המשפחה שלהם, כשיאיר הוא הבן הצעיר, וסיפור מאוד מיוחד על יאיר קשור בכך שלאחר מותו גילו שיר שהוא כתב בוורשה, במהלך המסע לפולין, עם הכיתה שלו בשנות ה-90, שיר שנקרא 6 מיליון אחים, אני אנסה לראות שיש לי את השיר ולהשמיע אותו, כי זה באמת חייבים לעשות. ובין מפעלי ההנצחה שמקימים לטובת יאיר, חוץ מהמקום הזה, שקושר את ההיסטוריה התנכית והתשחית של המקום, וגם את יאיר, הם מקימים כמה מפעלי ההנצחה לזכרו מאוד חשובים, אבל אחד מהם זה מפעל ההנצחה של לקחת שירים של חיילי צה"ל שנהרגו, בנסיבות שונות, ולמצוא מלחינים, שילחינו אותם ובצעים אותם, כן? כן, וזה השיר הראשון של מוצח, 6 מיליון אחים. יאיר אנגל, כותב את זה בבקשה, בבקשה. מסתכלים עלינו מלמעלה, 6 מיליון אחים. הם מסתכלים עלינו מלמעלה, בוכים או צוחקים, ואנחנו כאן למטה, בכלל לא מבינים. יושבים בפלנטה אחרת, בוכים ונבוכים. איך יכול אדם לקום בבוקר, אדם רגיל כביכול, עולם של אתמול? איך יכול פשוט אדם שנוצר מאדמה להביא עליה שממה, להחריב את עולמה? את זה לא אבין לעולם, את זה לא אבין לעולם. ולחשוב שהכל הלך כל כך מהר ושיטתי, זה פשוט מוציא אותי. נשארו רק זיכרונות, וגם אם ננסה ונחשוב עוד הרבה מאוד זמן, לא נבין לעולם איך מרשים לעצמם, איך מרשים לעצמם אותם בני אדם להפוך 6 מיליון אנשים ל6 מיליון שמות. את זה לא אבין לעולם, את זה לא אבין לעולם. אני רוצה לדבר משהו על באמת אדם שנולד מהאדמה, כמו יאיר, שהוא גם מהאפר של אירופה וגם של משפחה וגם מהאדמה פה במקום, ולא הכרתי אותו, אבל בעצם הגיס שלו, דביר, מורה דרך, דביר הולנדר, מי שמכיר, אז הגיס שלו הוא בעצם אח של דודה של אשתי, אז אנחנו קרובי משפחה בעצם, סוג של, מה שנקרא רחוקי משפחה. אבל אנחנו נפגשים הרבה בחתונות ובר מצוות. ככה אני מכיר את דביר, ומדרך דביר אני מכיר פה את שאר אנשי הקיבוץ. ואת הסיפור, ומי שיחפש דברים שיאיר כותב, זאת אומרת, אדם שנולד מהאדמה הזאת ומהסיפור שלה, אבל עם אמירה ערכית,
כי האנשים שבאו משם, מגרמניה, נולדו מאדמה גותית, גרמנית, של אגדות על דרקונים שמולידים בני אדם, ודם שמוליד בני אדם, צמאי דם, ופה אדמה שמולידה ערכים ואחזות ותפיסה חברתית מאוד מאוד חזקה. אם מדברים על תפיסה חברתית של הקיבוץ, על ההיקף שבו אנחנו נמצאים, גם בהקשר של הטרגדיה של 48, וגם על זה מדובר, אז בתי מוסא אל-עלמי, הבתים שחרבים פה לידינו, ובית צפאפא וצור בכר, אנשים שהם כל הזמן ניסו להיות בקשר טוב איתם, תושבי רמת רחל, ויש כאלה שאמרו שהניסיונות ליצור קשר איתם, הטוב איתם, פגע ביכולת להגן על המקום, אולי, אבל זה חלק מהמירה של המקום, והאדמה פה מצמיחה לא רק את הבוסטן הזה של משפחת אנגל בצפחת, אלא גם נוער, גם היום, נוער נפלא, ואנשים באמת, שווה לראות, לחפש את יאיר אנגל. הוא היה בשייטת. הוא היה בשייטת, רק שתבינו, הוא היה בשייטת. האנדרטה מורכבת מהעץ היפה, זה עבודה של רן מורין שמתכתבת עם העבודות שלו, גם בהר הצופים וגם ביפו וגם במקומות אחרים, ולידה יש עוד אנדרטה קטנה של כדורסל. יאיר היה ספורטאי מצוין בנבחרת של הפועל ירושלים, ולמעשה יכל להיות ספורטאי, זאת אומרת, לא יכל להגיע לשייטת. זה בחירה שלו בעקבות המסע לפולין. מה שמשפחה שלו? אנגל. להגיע לשייטת, ושמים פה את האנדרטה גם כדורסל, כי היא מבטאת במידה מסוימת את האהבה שלו לספורט, אבל גם את המשמעות של הבחירה שלו. איפה כדורסל? זה כדורסל. וג'וח אמר לפני כמה שנים שהם שמו את האנדרטה פה, הם לא ידעו מה יבנו פה בלב ירושלים. את הארנה. לא היה בתוכנית. שהפועל ירושלים משחקת שם. זה בעקבות. יכול להיות. זה מגרש כדור. אבל באמת, אנחנו רוצים לחזור חזרה לספר את הסיפור של הקיבוץ, אני רוצה גם להגיע... עתיקות מולנו שווה משהו או שזה סתם? איזה עתיקות? זה? עתיקות האלה פה, מה זה? הבניינים הגבוהים? לא, עתיקות, הכי הרבה הזה. כן, זה בתי מוסא אל-עלמי. בתי מוסא אל-עלמי, אה? כן, זה בתי מוסא אל-עלמי, ככל שאני מבין נכון את המפות. 18, זה פה, 18, זה צור בכר? צור בכר זה השני. זה בקבועות. יש לפה קראו לגן שאמרת קודם בהקשר עם פרדס? לא, אומר, אנחנו משתמשים במילה פרדס לתאר גן כזה פרסי. לא, אבל הזכרת מוסד מסוים. אמרת גן של גן עדן? פרדייס. פרדייס לגן עדן. פרדייס. המילה פרדייס לגן עדן הגיעה מהמילה פרדס. עכשיו, פרדס זה מושג פרסי. אין לי פה שלט כאן היה פרדס, אבל זה מושג פרסי שמתאים שנוכל... חתונות, שמח חתן כחתן כאלה כסף לחם. ב-96 זה אסון השייטת? לא קשור. הוא נהרג בתונה, לא קשור לזה. סיפור אחר. רק תגיד לאנשים, מי שרוצה יכול לבוא, אנחנו מסיימים את הסיור. כן, כן. אנחנו נגיע שם בכל מקרה. ואז מי שרוצה את זה. לגבי העמדות פה, אני פשוט קראתי מהדרכה של אריק קליין, של אריק קליין, סליחה. של אריק קליין לגבי השאלה האם העמדות פה ב-48 או לא, אז יכול להיות שאלה לא העמדות של צה"ל, כי העמדות של צה"ל נמצאות שם. עם תעלות מבוטנות ורציניות, אז זה בוודאי מתשך. אומר, השלט שם אומר שזה מתשך בוודאי הגיוני, כי אחרי 49 לא עושים עמדות כאלה יותר, גם בקסטל אתם רואים את העמדות שהמורה הדרך מדברים על הקרבות בקסטל ובתעלות קשר שם. תעלות קשר של צה"ל אחרי כל המדינה, ככה בונים תעלות קשר אמיתיות. האם זה פה, ב-22 למאי, כשכוח חיש שתולד פה בגבעת אליהו? שימו לב, כוח חיש פה, אם כוח חיש יושב פה בגבעת אליהו, הקיבוץ שם, אם הקיבוץ מותקף שם, מחלקה של חירניקים חסרת משמעות לחלוטין, היא תהיה משמעותית כעמדה שממנה אפשר לתקוף את הכוחות אחר כך מתקפות נגד. אבל להגנה על המקום חסרת משמעות, חיים צילין כנראה נהרג כשהוא נסה להגיע לעמדה פה ולשאול מה קורה פה, אם הם עדיין פה. אני יודע, כי חלק מהתגבורות, אני אמרתי שהם היו פה רק אזרחים שמגנים על המקום, זה כמעט נכון, היה פה כיתה של חים, שהייתה פה ב-22 למאי בקרבות הקשים, הם הראשונים שהתחפפו מכאן. אז הרבה לפני שחברי הקיבוץ נסוגו מעמדות, הם התחפפו מכאן לחלוטין, אז השאלה באותה שבת של הפגזות, האם הכוח הכי שעדיין נמצא כאן או לא, היא משמעותית, אז אני מניח שזה כן חפירות מאותן קרבות, אם לא, אז מיד אחר כך, כשכוחות צה"ל מתחפרים פה בעמדה, והופכים את המקום למוצב צבאי, מה שמכונה ב-1949-1950, רמת רחל ההרוסה. זה ביטוי שאני רואה אותו הרבה, גם באימונים של בן גוריון. הלכתי לבקר ברמת רחל ההרוסה. שנתיים, יש פה אדמות שאנשי רמת רחל מנסים לפתח, אבל לא גרים כאן. וזה המקום. ומי שומר על המקום? צבא. ואנשי הקיבוץ מעמק רפאים שבאים כל יום לעבוד פה. אבל צבא. זה מוצב צבאי. גרו בעמק רפאים? ככל שאני יודע, גרו ברחוב לואי ג'ורג'. אז אתה אומר שהם התחפפו חיש? מה? התחפפו? לא סיימנו. לא, אתה אומר שהם, הכוחות היו, התחפפו? לא, פה אני לא בטוח. התחפפו חיש. לא, פה אני לא בטוח.
ואני רוצה בדיוק עוד 14 דקות להמשיך הלאה, אחרי שגם דיברנו על דוד פולוס ורן מורין, שוב, ועל הקיבוץ בשנות ה... ולסכן את הסיפור של הקיבוץ גם בשנות ה-50. עכשיו שומעים אותי? אז אני אומר, בוא נבדוק שאפשר להיכנס רק, אני אשאל, לראות שהכל בסדר, ו... היי, לראות את הסליק? רק את הסליק ולשת פה, כן. מה זה? כן, מה זאת אומרת, אלא מה עוד? לא, אתם מסתובבים עוד בפנים, כי אז אני צריך לראות תו ירוק. לא, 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 הסליק פה ו... אוקיי. חבר'ה, אנחנו לא מתפזרים בתוך המלון, רק רוצים לראות את הסליק, ואנחנו לא מתפזרים פה במלון, תודה רבה. כמו שאמרתי, מאוד מאוד מסבירי פנים פה. משהו כזה. נרחים לשבת פה כבר, השבת כבר... כן, אז אני... לא נתרחק יותר מזה, יש פה גם את חדר האוכל, ופה לא נתרבב. זה הסליק שבעצם היה סודי. וואו, זה מעניין. מישהו כתב על הזכוכית סליק, שיהיה ברור... שזה סליק. שזה סליק, זה חדש, זה לא ראיתי עדיין, את הכיתוב הלבן הזה. לצערי אין פה משהו מעבר לזה של נשקים או משהו כזה מ-48, הייתי שמח אם היו נשארים פה כמה. אני בספק, האמת אני בספק אם נשארו כאלה. אבל זה הסליק של, תש"ח, שככל שאני יודע, עד שנות ה-70 נשאר סודי. מה היה מעליו? כן, נכנס מעליו. פה הייתה מספרה. לידינו הייתה מספרה. לא, מעל הסליק, שלא ימצאו אותו. אנחנו בתוך חדר האוכל, אנחנו במבנה, במבנה הביטחון של הקיבוץ. אני צריך לבדוק אם אנחנו ממש בתוך המבנה או סמוך למבנה. שם. בואו חזרה אחריי, מי שראה את הסליק. שם. מישהו שאל אותי, בקשר לשאלה אם הקיבוץ הזה עדיין קיבוץ. אז אני אומר לכם, אני לא מכיר הרבה בתי מלון בארץ שבהם אני יכול להיכנס חופשי חופשי ככה ולהסתובב במלון, וגם לפעמים אני קובע פה עם קבוצות ואנחנו יושבים פה חצי שעה, יצא לי פה לחכות חצי שעה למאחרים פה על הספסלים, וישבנו פה ובאמת אף אחד לא העיר לי מילה על זה שאני יושב פה בלובי של המלון. אז הכנסת אורחים קיבוצניקית טובה. משה כץ, המאז, זה שהלך לחפש תגבורת ולא יכל לחזור עד שכולם מצטרפים אליו חזרה, כתב פה משהו מאוד מאוד יפה על המקום, מיושבת הקיבוץ. רמת רחל העתיקה, הפלוגה הגדודית הוותיקה, רמת רחל החלוצה על ירושלים מגינה, בית לחם בדרום ובירתנו ירושלים בצפון, מזרח הלך ים המלח ובמערב ים תיכון, בגאיות סביב ורכס הרי מואב המתנשאים, נוסחים בך ובחסם נופך זיו והוד קדומים, משחר ילדותך עוד משנות ה-20, בימי גאות לא שמנת, לא אבית ולא כיסית, ובימי שפל כאילו שבעתיים יפיפית. התחדש והתרעננת, והיית כמיבי זוהר אלומייך. בנית בתים חדשים ומוסדות, והפרחת את סודותייך. הולדת ילדים והקנת בתי תינוקות, וכולם עמלים חיי שוויון וצדק לחיות. אני חושב שהשורה הזאת מאוד קשורה גם למה שדיברנו מקודם על יאיר. אז... מתי כתב את זה? אני אשאל. אני צריך לשאול. הרבה אחרי כל המדינה. מאוחר. זה הרבה אחרי קום המדינה. נצא החוצה. הרבה, אבל הכיתוב הלבן שמופיע בו סליק, לא ראיתי את זה פעם אחרונה שהייתי פה. טוב, בדרך כלל אני משמיע פה את השיר של אחרי 67, ראי רחל ראי, אבל אין לנו זמן, אפשר להשלים את זה בראש. הפסל הזה, אמרתי שיש פה 3.5 פסלים של רן מורין, אז הפסל הזה הוא של דוד פולוס, שהוא היה פסל מאוד מיוחד, דוד פולוס הוא פסל מאוד מיוחד שהיה מסתובב בין קיבוצים בארץ, חי בקיבוץ תקופה מסוימת, ובעצם... בלי שלשלם או בלי שישלמו לו, ומשאיר אחריו פסל. זה משהו מתוכנן מראש, כן, הוא מגיע לכאן, חי פה שנה, שנה וחצי. אגב, נפטר בצריף ליד מחנה אלנבי, לא רחוק מאיפה שהתחלנו. ערירי, בודד, יחסית, נפטר שם. דוד פולוס. אני אמרתי 3.5 פסלים של רן מורין, רן מורין סיפר לי שכשהוא הסתובב פה, התחיל לעבוד פה על הדברים שלו לאורך שנות ה-80,
עצי הזית בהתחלה ואז עוד דברים נוספים, הוא אומר שהוא מצא את הפסל הזה מוטל על הרצפה ושבור. והוא שחזר אותו, אני... הוא עוד לא שלח לי, אני מקווה שהוא יצליח לשלוח לי מתישהו תמונות של הלפני ואחרי. אבל בעצם זה לא בהכרח המיקום המקומי של הפסל. ושימו לב שאנחנו בתוך הקיבוץ, אנחנו בחדר האוכל של הקיבוץ, שהקיבוץ פה נאבק על הקמתו מחדש, ו-1950, מה השנה שכתוב פה על הפסל? 1954, אז 1954 זה תאריך מאוד מיוחד, כי אז הקיבוץ מוקם מחדש. מה זה אומר? 1949, 48-49, דיין אומר, תתפסו פה את הקו, פחות מרבע מהקיבוץ המקורי עולים לתפוס פה את המקום ולבנות מחדש, גרים בעמק רפאים אבל עובדים כאן. ב-1949, שנה לאחר נפילתם של יצחק זיכלר ומלכה חוטניצקה, ובהקשר הזה זאת הבת של יצחק, תמונה שקיבלה את הכותרת "יהיה אבא", היא לא יודעת איפה אבא שלה, כן? ושנים אמרו שמי שליוותה אותה זאת אימא שלה, אבל נראה שמי שמלווה אותה זאת לא אימא שלה שלא חזרה לבקר כאן, לא עשה מיד אחרי הקרבות, כן? אלא אחות, פרומקה וינר, שהיא אחות בקצוע, מלווה את הבת של יצחק לראות איפה אבא נפל, שנה לפני כן. ובכל מקרה, בפסח 1949, עולים לכאן אנשי רמת רחל, וכאן נגמרת האוטוביוגרפיה של עמנואל בר חיים, שנה אחרי הקרבות הקשים, מגיעים לכאן לפסח, חדר האוכל מנוקב כדורים, שחור מפיח, גולנצ'יקים תופסים פה את המקום, אני לא יודע מה הם עשו פה, ואין חשמל. אבל ליל סדר מתקיים כאן. אני לא אקריא את כל מה שהוא מופיע מליל סדר, אבל הוא אומר ככה, עריכת הסדר בשנת תשעת ברמת רחל הייתה לה בשבילנו משמעות רבה. לא נותקה השרשרת ולא נפסק הקשר בינינו ובין אדמתנו. את הסדר ערכנו בחדר האוכל הגדול והקודר מאוד, כשאור נורות החשמל הקטנות נאבק עם החשיכה והכדרות של הקירות המפויחים מפגזים. המפות הלבנות בקושי העלימו את ריהוט המשלט. והוא מתאר פה מלחמה של מעטים מרובים, שנת קורבנות וסבל שלא ידענו גמתם, שאכלנו 12 מטובי בנינו. והוא אומר אותם לפי הסדר של הנפילה, ככל שאני יודע. את מלכה ואת יצחק, את אמנון ואת חיים, את ציפורה, את דוד, את סיומה, את גבריאל, את דוד, את שלמה, את ולטר ואת גדעון. האחרונים אני חושב נהרגו אחרי הקרבות במקומות אחרים. עד המעמד הזה של ליל הסדר, זה מה שהוא הקריא פה, לברבים מ-9. עד המעמד הזה של ליל הסדר ברמת רחל דבויה, מוקפת צר ואויב, ומוגנת על ידי צבא ההגנה לישראל, ועדים חברינו וראינו יוצא כל הגלויות שחשו הנה לעמוד במערכה יחד איתנו. בזכר קורבנותינו, בכוח אמונתנו ובהכרת יעודנו, שוב ונשוב נבנה את הרמה הזאת בשיתוף עם מגיניה שבאו לעזרת העם. עוד פעם הסיפור הזה, בונים היסטוריה לעזרת העם, כל המרחבים האפשריים, הגיאוגרפיים, ההיסטוריים, העתידיים, החברתיים, פוליטיים, קשורים ברמת רחל ובתרומה של הקיבוץ שבליבו ירושלים. 49 מנסים להאחז פה במקום מחדש, עד 51 שהם מתחילים לבנות פה, גם יש לי פה קטעים מלילות הסדר של השנים הראשונות עד שהם חוזרים לגור כאן. כשהם חוזרים לגור כאן, הם גרים ברמת רחל, שכונה בירושלים. דניאל אוסטר, ראש העיר, 1949, המקום הופך להיות, מספחים את תלפיות, שלא הייתה חלק מירושלים, מספחים הכל. מספחים את כל המרחב הדרומי שלחנו בו עד הגבול. הכל מסופח לירושלים. 1950... לעירייה. לעירייה. ממש, זאת אומרת, הופכת, אנחנו בשטח עיריית ירושלים. מוניציפלית. מוניציפלית. לפני זה מה? לפני כן גם תלפיות לא הייתה. לפני כן גם תלפיות לא חלק מעיריית ירושלים, ואחרי כן הכל חלק מעיריית ירושלים. הם מגישים בקשות ואומרים, אנחנו בונים מחדש את הקיבוץ, אנחנו רוצים להיות קיבוץ. 1953, לאחר פניות חוזרות ונשנות, גם המלצה של הפקיד של משרד הפנים, אברהם ברגמן, ששינה אתמול לבירן לכבוד בירת ירושלים, שעוד בזמן המנדט היה אחד מהפקידים שבקשר עם רמת רחל, משרת במחוז ירושלים בזמן המנדט, ממשיך פה אחר כך, ועובר אחר כך בסוף למשרד החוץ, להיות אחראי על קו שביתת הנשק, עד שהוא עובר למקצוע האמיתי שלו, אברהם בירן בתל דן, הארכיאולוג. היה עובד מדינה כמה שנים לפני שהוא נהיה ארכיאולוג, והוא בין אלה שממליצים, יש לי את התעודות, את הצילום מארכיאולוג המדינה, ב-53 הוא ממליץ להפריד את רמת רחל. מה עושים עם רמת רחל? מועצה מקומית רמת רחל, גדוד עבודה. 57, מתחילים דוחות של מבקר המדינה, לפני 4 שנים נתנו להם מעמד של מועצה מקומית, גם להם וגם לגליל ים, שני קיבוצים שעד היום מוקפים בעיר, ועד היום יש להם דיון למה יש לנו קיבוץ בתוך עיר. גליל ים בהרצליה. גליל ים בתוך הרצליה, וכבר בשנות ה-50, וגם היום, מסמכים שמשווים ביניהם, וחוזרים ואומרים מה זה הסיפור הזה, רק שההבדל הוא שגליל ים היה קיבוץ מבודד לחלוטין לפני תשח, ואז העיר מתקרבת אליו, פה רמת רחל עוד הייתה מחוברת.
והתיקים עולים, למשל, יש לנו שתי מועצות מקומיות, גליל ים ורמת רחל, נפרדות מהמועצות האזוריות מסביב להן, ועד היום לא קיבלנו דוחות תקציביים, את התקציב של המועצה המקומית, או בכלל מי ראש המועצה המקומית ברמת רחל. דוח של מבקר המדינה, מה קורה? אנחנו לא יודעים מה זה קורה פה, יש פה מועצה מקומית שאין לנו שום מידע. יעשים מה שהם רוצים. אפילו להגיד לנו מי ראש המועצה המקומית לא אמרו לנו. אז הם לא היו קיבוץ עוד. קיבוץ, כן, כן. אז למה לא רשמים באיגוד הקיבוצים, אני יודע מה. אבל למשרד הפנים לא דיווחו מי ראש המועצה המקומית. הטייטל. מישהו צריך את ראש המועצה, יש פה מועצה מקומית. זה לא ועד מקומי. מישהו צריך את ועד מקומי. יש הבדל בין אגודה שיתופית לוועד מקומי. ברור שיש הבדל, אבל מתי הוכרזו כקיבוץ? בשנות ה-20. מה זה? קיבוץ כקיבוץ בשנות ה-20, כאגודה שיתופית. עכשיו אנחנו רואים מוניציפלית. עד 53 דניאל אוסטר משתלט עליהם, פורס את חסותו עליהם, מה שנקרא. 53 שמקבלים מועצה מקומית סוף סוף, בין היתר בזכות אנשים שתמכו בהם, בפקידי ממשלה. 57 מבקר המדינה מתחיל לשאול שאלות, מתחיל דיון, מה עושים איתם, האם להחזיר לירושלים או לא. עד ש... מחברים את זה, אני יכול לשלוח דוחות? השאלה הזאת שאני שואל עדיין קיימת, למה לא קיבוץ? קיבוץ! זה קיבוץ! אין קשר לזה. למה לא קראו להם? לא, זה היה קיבוץ. קיבוץ ומוניציפלי זה שני דברים שונים, זה לא סוף סוגיה. זה קיבוץ, השאלה היא... יש גם קיבוץ בתוך ירושלים. זה מועצה אזורית, זה מועצה אזורית. שנייה. זה הסיפור. עד 53, ירושלים. מ-53-57, מועצה מקומית. מבקר המדינה אומר, זה לא עובד. אי אפשר מועצה מקומית של 100 אנשים, אין תקציב, אין ראש מועצה, זה לא מועצה מקומית, זה בדיחה. גם גליל ים וגם פה מסופחים למועצה האזורית הקרובה ביותר, אז הייתה מועצה אזורית, הרי יהודה לא הולך ומתגלגל בהמשך, אבל שימו לב, מישהו ב-57 החליט לא לחבר אותם חזרה לירושלים, שזאת אופציה על הפרק, וגם ב-69 מדברים על זה שוב, ודיברנו על זה שהקיבוץ פה לא מצליח להתארגן מחדש עד שנות ה-70, עד שבאים לפה עוד גרעינים, ו-57 מתחבר למועצה האזורית שהולכת ותתרחב ותהפוך להיות מסוף מועצה אזורית מטה יהודה, אבל גם היום, איפה הם הולכים ללמוד בבית ספר? בחוף ביתר. לא, שנים שהם לא הולכים לחינוך במטה יהודה, אני בספק אם הזבל פה מפונה על ידי מטה יהודה. מה? תקופה מסוימת עד שנות ה-80. עד שנות ה-80. נכון. ברנר. למדו בברנר, היו לי תלמידים שם. בואו נעשה סדר, חבר'ה. מי שאחר כך שאלות, די. אחר כך נרחיב. היום החינוך הוא בירושלים. כבר 20 שנה בערך. 80 הם עזבו. כן. נשבר להם לנסוע שעה ו-40 דקות. גם אחר כך אין כרמל, גם אין כרמית, גם אחר כך עוד בית ספר באזור. הם מאוד שורים בירושלים, סיפור בפני עצמו, זה עולה המון. רק כדי להבין את העניין. שני דברים שדילגתי להם, אבל צריך להסתכל עליהם, אם נספיק, נסתכל אם לא. השלט פה של רמת רחל, וזה אני רוצה לסיים. גם שימרו פה את הערובה, זכר לתש"ח. אנחנו ננסה לעבור ולהסתכל עליה. אני לא יודע אם אנחנו בזווית הנכונה להסתכל עליה, אבל רואים את חורי תש"ח. וגם השלט שכאן, השלט של הכניסה למלון, שמתאר את הקרבות, קרב רמת רחל ב-24 למאי, שזה המתקפה השלישית, והניצחון פה, כתוב ככה. ב-24 במאי, ומופיעים עליהם סמלים של כל המחתרות. ביצעו כוחות מצרים וירדנים את ההתקפה השלישית ברציפות על קיבוץ רמת רחל. הצליחו לכבוש חלק מן הקיבוץ ולנתק את כוח האצ"ל והחי"ש שהגד על המקום ונותר בחלקו אחר. בלילה הגיעה תגבורת של אנשי פלמ"ח וחי"ש ירושלים במטרה להכריע את המערכה על רמת רחל, ולאחר קרבות קשים שנמשכו שני ימים ושני לילות, הצליחו לוחמים לכבוש מחדש את כל שטח הקיבוץ. באותו יום התקיפה יחידה אחרת של הכוח את מנזר הסמוך מר אליאס. אז הסמלים, אנחנו רואים אצ"ל הגנה פלמ"ח, מי שמנצח זה הלוחמים. ואם נלך אחורה, אנחנו נראה תיאור של, למשל, תיאור היסטורי של עדים היסטוריים. לאחר רמת רחל נפלה, שלחו יחידות חי"ש לכבוש אותם מחדש, לא הצליחו, שלחו גם את האצ"ל, הוא לא הצליח, ואז הגיע הפלמ"ח שהצליח לסלק את הערבים. ועמנואל בר חיים מתאר איך הוא נסוג לבית בויקו, וכשהושפט הרכבי מגיע מתגבורת, עמנואל והחברים שלו מובילים את מתקפת הנגד. אנחנו, אנשי הקיבוץ, הובלנו את מתקפת הנגד, לכבוש מחדש את הקיבוץ. והפוליטרוק של הפלמ"ח באזור מתאר דבר כזה. מרשק, מרשק. בוודאי. היום זכינו שמחלקת אצ"ל יושבת ברמת רחל, ולי היה ויכוח גדול עם יצחק רבין ששלח לשם כוח זה, וחבל שהוא שכח את מקור ניקתו הפועלית. אני זעזעתי היום נפשית שאני יודע שכוח אצ"ל שומר על משק שרוף של קיבוצנו. אז מהפוליטיקה הזאת, של פוליטיקה פנימית של קיבוץ שרוצה לשמור על הכבוד שלו, ובצדק, בהחלט יש עליה, ושאלה של האם הכבוד הולך לפלמ"ח או לאצ"ל, או בכלל איך יכול להיות שאנשי ימין ויהודה לפידות שומרים על המקום, אני חושב שהיום זה שיש שלט שמסכם את הסיפור בכך שכולם נלחמו פה וכולם לקחו חלק, והלוחמים הם אלה שניצחו, והסמלים של האצ"ל, ההגנה והפלמ"ח מופיעים פה על השלט בכניסה למלון,
זה מעיד על, על, על משהו טוב מאוד שקרה בעם ישראל, ואני חושב שזה חשוב. מה השעה? 11:50. זה בדיוק ה... מה? יחסית, לא, לא כל כך. 22 למאי, אחרי קום המדינה, חודש לפני אלטלנה. כן. האצ"ל נלחם פה. כן. אבל האצ"ל ממשיך להילחם בירושלים גם אחר כך. ירושלים, להזכירכם, היא לא חלק ממדינת ישראל, יש פה מושל צבאי, ולכן המחתרות ממשיכות פה. ולא מפורקות כמו במקומות אחרים. הסיפור של אלטלנה קשור לפה, כי הוויכוח הוא האם חלק מהנשק הגיע לירושלים, לאיפה שיש אצ"ל. איפה שעדיין יש אצ"ל זה ירושלים, ורצו שאחוז מאלטלנה יגיע לאיפה שעדיין יש אצ"ל. אבל זה רק לסיפור, אני אומר, אבל נרטיב היסטורי שמסתכל על זה בסופו של דבר, אם נתעלם מרגע ממה שמרשק מדבר עליו, כל מי שבא לפה להילחם, בא לפה להילחם למען עם ישראל, לעזרת העם. וזה שעכשיו אנחנו יכולים להסתכל מזווית אחרת, להגיד, יש פה עם שנלחם פה, זה גם משהו מאוד חשוב שזה יפה שבקיבוץ. ואני רוצה שנלך לבית הקברות, זה גם הזדמנות, כי הוא סגור בדרך כלל, ונראה גם את את הלוחמים הראשונים שקבורים שם מחניתה ועד היום, וגם אזרחים הם קבורים שם גם, אז אנחנו נצעד לשם עכשיו. המוניציפלי הזה, ב-1961 נשלח לפה מכתב על ידי מרדכי שלום, איש גדוד העבודה שהיה שכן שלהם ברטיסבון, גר איתם ברטיסבון, והוא פורס עליהם את חסותו. מכתב ב-1961. אני תמיד חשבתי שזה חלק מהקשיים הכלכליים של הקיבוץ, עוד לפני שהגרעין של יוסף אנגל מצטרף לכאן, הגרעין שיעקב בר חיים מקבץ. הוא היה ראש העירייה. הוא היה ראש העיריות שלהם. אני תמיד פירשתי את זה בתור איזושהי שאיפה אימפריאלית שלו לספח מחדש את ירושלים, וכשקראתי את הדבר מחדש וראיתי שהיחסים בינו לבין הקיבוץ הם מאוד טובים, הבנתי שפריסת החסות שלו ב-61 הייתה למנוע את הסיפוח שלהם לירושלים. זאת אומרת, הוא יעזור להם כמה שיותר כדי שהקיבוץ יפרח מחדש. כיחידה נפרדת, אבל הוא יעזור להם. זאת אומרת, היה לו חשוב דווקא לעזור להם, אז היה חבר מאוד טוב של הקיבוץ. הוא חי שלום משכונות הפועלים? כן, לפני כן כולם היו בהתיישבות ברטיסבון. גרו ביחד באותם צריפים, רק החבר'ה שלי שלום לא רצו לבוא לקיבוץ. הלכו ליד בית הכרם שם. אז, אבל... זה... אני חייב להגיד לכם שאני... זה פעם ראשונה שלי בהזכרה של יאיר, אבל זה גם פעם ראשונה שלי בבית הקברות הזה בכלל. אני בדרך כלל משקיף עליו מבחוץ, כי כמו שעמדת יעקב שמרה פה על המקום ב-48, וכמו שהבית הקברות הזה מסמל את הקשר של הקיבוץ האדמה שלו, הוא גם מסמל את הגבול המזרחי של הקיבוץ, ויש צורך להכשיר את המקום נעול. את בית הקברות, וככה הוא נראה. אפשר... עכשיו אני חושב לעבור מכאן באמת. נלך בעקבות האנשים. Okay. שימו לב לחרמות פה, זה מדהים איך שהקיבוץ שמצטמצם באדמות שלו. ואמרנו, נשארנו רק עם הדובדבנים, קצת הרבה משמח לפני ההזכרה. קצת דובדבנים והפלחה ברבדים יוצרים פה חקלאות מתקדמת שמנצלת את מעט השטח כדי ליצור פה משהו הרבה יותר מתקדם, וחקלאות של המאה ה-21. זאת אומרת, וזה באמת מסיבות ערכיות מאוד, אני חושב. זה מפעל כלכלי, אבל גם מבטא את הרצון של הקיבוץ. יכלו לצורך העניין אולי לבקש אישור להקים פה חווה סולארית או הייטק או משהו, אז זה מה שהרבה קיבוצים עושים היום, מקימים כל מיני דברים אחרים. להיאחז בקיבוץ, קיבוץ שנאחז בתוך ירושלים בכל כוחו, באדמות החקלאיות שלו, זה דבר מבורך בהחלט. מה נאחז? הוא מוותר על המון, לא יודע, מוותר, מוכר, מה עושה עם כל האדמות? אני אומר, אבל תשמע, זה לא בבריאות, אין פה הרבה בריאות. לא בטוח תוכל להדריך כי יש הזכרה. לא, אנחנו הולכים להזכרה. הולכים בהזכרה? כן. יש חוזניה גם. היה אדמות ליד מלחה, אבל כבר לא שלהם. אבל באזור ירושלים, גם עמק הצבאים האלה הם קשור קשר לעמק הצבאים. אז זה שותפות. אז עמק הצבאים, אבל עמק הצבאים לא היה קרקע שניתנה להם אף פעם. זה היה הסכם זמני שהמדינה מראש הגדירה שהוא לא... וקבלנים רצו שם להשתלט. כן. אבל עמק הצבאים בעצם היה צורך להביא מזון טרי לירושלים למקרה של מצור, אז עשו הסכם שהם יאבדו את הקרקע, אבל מראש זה לא הייתה קרקע שאמורה... זאת לא קרקע שהוכנסה לקיבוץ. זהו, אני מיד אכבה את המיקרופון בעצם, אנחנו נכנסים להזכרה ו... אבל שימו לב, זה בית קברות באמת מיוחד. שמר על הגבול של ירושלים 19 שנה. ואחת הסיבות שבאתי לסיור זה כדי להיכנס לבית קברות.
מה? שאתם היו פה פרדות עם מרדעת, אפשר היה לקחת... יהי נא חסדך לנחמני, כאמרתך לעבדך. יבואוני רחמך ואחיה, כי תורתך שעשועי. יבושו זדים כשקר רבתוני, אני אשיח בפקודך.